אנחנו נדבר מפרשת ויחי, בעזרת השם. אחר כך נעבור להמשך של אנה בכוח, את הפסוק השני שאנחנו נמצאים בו. אולי נספיק גם את הפסוק השלישי, מה שהספקנו. מי מרצה השם, נמשיך גם במזמור ב' של התהילים, למה רק שבועים וכו'. הכל זה בעזר השם. בפרשת ויחי אנחנו רואים שהמשימה הנחמדה ביותר שעמדה בפני יעקב בבואו למצרים הייתה הבטחת קיומו של עם ישראל. גם כן בגלות שהיא הייתה צפויה. יעקב אבינו וכולם ידעו את העניין של הגלות שחייבת להיות, כמו שקיבל מאבותיו, ש400 שנה ידעו וכו' וכו', כמה שיכולו לתקן, תקנו. לשם כך הוא מקדים, יעקב אבינו, בכמה פעולות ששתיים מהן אנחנו נזכיר כאן. יעקב ידע שהבטחת קיומו של עם ישראל היא הייעוד הלאומי שהחל בו אברהם אבינו. סבו. הייעוד הזה אינו מתגשם מעצמו, אלא הוא תלוי במפעל החינוכי שהחל בו אברהם אבינו. כמו שנאמר, כי ידעתים למען אשר יצווה את בניו אחריו ואת ביתו, ושמרו את דרך השם לעשות צדקה ומשפט. כפי שמתאר זאת הרמב״ם בהרחבה, והתחיל לעמוד ולקרוא בקול גדול לכל העולם, להודיעם שיש אלוה אחד לכל העולם ולא ראוי לעבוד, ואותו צריך לעבוד. חיבר בו ספרים והודיעו ליצחק בנו, וישב יצחק מלמד ומזעיר, ויצחק הודיע ליעקב ומינהו ללמד. וישב מלמד ומחזיק כל הנביאים אליו, ויעקב אבינו לימד בניו כולם, והבדיל לוי ומינהו ראש, והוסיבו בישיבה ללמד דרך השם לשמור מצוות אברהם. וציווה את בניו שלא יפסיקו מבני לוי שהוא ממונה עליהם, כדי שלא תשכח הלימוד. והיה הדבר הולך ומתגבר בבני יעקב ובנלווים אליהם, ונעשית בעולם אומה שהיא יודעת את הקדוש ברוך הוא, היא יודעת את השם. כשעמד יעקב לרדת למצרים, החל להתיירא מפני העתיד הצפוי לו, שמא בגלות ירד כל מפעל חייו לטמיון. לא קל. על כן גם אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו, אל תירא מרדה מצרימה, אין יעקב יושב בחיבוק ידיים וסומך על ההבטחה בלבד, אלא עושה מצידו כמה פעולות כדי להבטיח את קיומו של עם ישראל. הפעולה הראשונה הייתה בעת יהודה שלח אל יוסף להורות לפניו. כמו שפרשו במדרש, מהו להורות? להתקין לו בית תלמוד שיהיה מורה שם תורה, שיהיו השבטים קוראים בו את התורה. ללמדך שכל מקום שהיה הולך היה עוסק בתורה, כשם שאבותיו היו עושים. או בלשון אחרת במדרש, להתקין לו בית ועד שיהיה מורה בו דברי תורה, ושיהיו השבטים לומדים בו. יעקב לא הסתפק במסגרות הלימודיות הרגילות שהיו מנוהלות עד כה על ידי שבט לוי, אלא שלח את יהודה להקים בית תלמוד איתן יותר. ואכן מפעלו של יהודה הועיל לישראל בעת השעבוד, כמו שאנו מוצאים בדברי פרעה, שאומר, תכבד העבודה על אנשים ויעשו בה, ואל ישו בדברי שקר. ושאלו במדרש, מה הם דברי השקר?
שככה, שכה חשש פרעה מפניהם, למה כל כך חשש פרעה מפניהם? מלמד שהיו בידם מגילות, שהיו משתעשעים בהם בשבת, לומר שהקדוש ברוך הוא גאלן, והוא גואלן. לפי שהיו נוחים ביום השבת, זה היה יום מנוחה שמשה רבנו סידר להם את היום הזה, אמר לפרעה, תכבד העבודה על אנשים, יעשו בה, ואל ישו בדברי שקר. אל יהיו משתעשעים ואל יהיו נופשים ביום השבת. הפעולה השנייה של יעקב אבינו, להבטחת קיומו של העם היהודי, הייתה ביסוס שלימות המשפחה היהודית. ביודעו כי המשפחה היהודית היא הערובה הפתוחה להמשך קיומו של עם ישראל. על דברי הכתוב, איש וביתו באו, אמרו במדרש הגדול, לפי שידע יעקב אבינו, שהמצרים שיתופים בזימה. וכך עמד והסיע את בניו ובני בניו, נשים קודם שיבואו למצרים. שאפילו חצון וחמול שהיו קטנים, הוא שידח להם נשים כדי שלא יתחתנו במצרים. נוסף לכך, דאג יעקב לשמירת המסגרת המשפחתית על ידי חינוך לצניעות ולנאמנות בחיי המשפחה. שאותם הפנימו בני ישראל בביתם פנימה, כמו שדרשו במדרש, בשעה שירדו למצרים, היו צנועים כל אחד ואחד בתוך העולו, שנאמר איש וביתו באו, לא ראובן היה מביט באשתו של שמעון, ולא שמעון באשתו של ראובן, אלא כל אחד באוהלו צנוע. וכאשר אמרם עמד וגירש את אשתו יוכבד, ראתה מרים בפירוק המשפחה היהודית, מה שהייתה שם, סכנה לבאות, והטילה את כובד משקלו להשיב את השלום בבית הוריה. ומהם לקחו דוגמה כל עם ישראל וישיבו גם את נשותיהם. ללמוד שלימוד התורה ושלימות המשפחה הם הערובה הבטוחה לקיומו של העם היהודי. יעקב אבינו אומר ליוסף שאל שדי נראה אליי בלוז בארץ כנען ויברך אותי, אתה שני בניך הנולדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך מצרימה, לי אם אפרים ומנשה כראובן ושמעון יהיו לי. הנה פלא גדול יש להתפלא בפרשה זו. ושאף שלאחר שיעקב ראה להיכן הגיע שינוי הנהגתו בין הבנים, עדיין אנחנו רואים את יחסו המיוחד ליוסף. הלא חכמנו ז"ל לימדו אותנו במסכת שבת, אומר, לעולם אל ישנה אדם ובנו בין הבנים. זאת אומרת, אל ישנה אדם יעשה אפליה בין הבנים. אם כן, אז יש להתפלא. איך חוזר יעקב אבינו להנהגה זו, שוב הפעם, עוד ביתר סד מלפני כן, שחישב את שני בניו לבניו עצמו, וכן נתן לו שכם אחד על אחיך. שאלה יפה. ובאמת, בפשטות אפשר לומר, מפני שהיה מלך. יוסף היה מלך על מצרים. או שגמלו עבור בקשתו שלא יגברהו במצרים. לא רק הוא, שלא יגברו גם בניו, ושיביאו אותו למערת המכפלה, ובמערת המכפלה, ששם יגברו אותו. כדבר הראשי על הפסוק, ואני הנה נתתי לך שם אחד על אחיך. עוד אולי כי אין פיצוי עבור רוב השנים שהורחק מאביו, כעין אמר שני בניך נולדים לך, עד בואי אליך, שנראה מזה חשיבות יתרה לזמן, שהוא היה לו חשיבות יתרה. אכן,
הנראה לבאר בעיקר העניין הזה של העדפת בנו בין הבנים, שכל החיסרון בעדפת בן אחד על פני אחיו הוא אך ורק מפני האחים האחרים בדבר שאין לו שחר. דבר שאין לו שחר. אמנם ביחס לבן אחד לעצמו, בוודאי כל אחד לפי עניינו וחשיבותו, שאם לא כן, לא שבקה חיי שבנות בעולם שלבנו האחד יקדיש יותר מאשר לאחיו השני. וזה מסיבות שונות. אם מפני שנסלח לאותו בן ליתר תשומת לב, או משום שאב עצמו משתווה איתו ביותר. גם זה קורה. שתי ראיות לדבר זה, שכל החיסרון בזה אינו כי אם בעדפתו על פני בן אחר, שאז מורגש שהעדפה אינו בפרט מסוים, אלא בעצם היחס בין אב לבין האחד, מדברי חז"ל עצמן, שאמרו בלשונם הזהב, אל ישנה אדם בנו בין הבנים, ודקדקו לומר בין הבנים דווקא, כמו שפירשנו. עוד ראיה ניצחת מפרשה זו, שעלו לאחר כל סיפור הדברים בין יעקב ליוסף, וברכתו את מנשה ואפרים, שכל זה היה ביחידות. הנה לאחר מכן בסיפור הדברים של ברכת יעקב, את כלל בניו, את כל בניו, הנה גם שם כלל את יוסף. הנה שם אנו רואים שהזכירו במקומו, ולא הבלותו יותר משאר בניו. זאת אומרת, עשה לפי הסדר. זאת למרות מלכותו וחשיבותו יותר מאשר לאחיו. וכן לא הקדימו בברכתו אותו. אם היה עדפה, זה היה מברך אותו הראשון. יעקב הלך לפי הסדר, ראובן וכולי וכולי. אלא בוודאי, כמו שאמרנו, הוא פשוט שכל זה, עניין זה אינו נוהג אך ורק בפני אחיו האחרים. וזיל בתר טעמה, שלא יראו את אהבתו לאחד על מקום האחרים. וזה שייך רק בגילוי אהבת אב על הבן, שבזה באמת כל הבנים שווים הם, מצד שהם בניו, לא בדברים שיש להם איזו סיבה אמיתית לשנות ביניהם, שביחס לזה הם נחשבים כמו יחסו בין אדם לחברו, וכמו שאמרנו. כפי שחכמנו זל באמת לימדונו, לעולם על ישנה אדם בנו בין הבנים שבשביל משקל שני סלעים מילת שנתן יעקב ליוסף יותר משאר בניו, נתקדמו בו אחר ונתגלגל הדבר וילדו אבותינו למצרים. הנה בזה באמת כל האחים שווים בזדקוקתם ללבוש, ובזה אין באמת מקום להעדיף בן על משנהו. ויקרא יעקב אל בניו ויאמר, יאספו ואגיד אליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. אם אנחנו נראה ברש"י, דברי המתחיל אומר, ואגיד אליכם, וזה לשונו, ביקש לגלות את הקץ ונסתלקה ממנו שכינה והתחיל, אומר, דברים אחרים. עד כאן לשון רש"י. יש לבאר שאין הכוונה שאמר דברים אחרים ממש, שהרי אמר להם דברים שיהיו אצלם ברבות הימים, לכל אחד בברכתו. אלא הביאור הוא שכוונת יעקב הייתה לגלות להם את הקץ ממש. היינו את מטרת לתכלית הכל, שזהו הקץ. ומשמיים סביבו שיאמר להם את כל מה שיקרא אצלם. שעליהם לעשות, עד שיגיעו אל הקץ בזמן העבודה וההכנה לקץ, שזה חשוב הרבה יותר מהקץ. היינו שגילו לו שהעבודה והחתירה אל התכלית היא העיקר, ולא הקץ, היינו התכלית והמטרה עצמה שהיא איננה חשובה כל כך. זה מה שביקש לגלות הקץ. היינו תכלית הכל. נסתלקה ממנו השכינה
היינו שהראו לו על ידי סילוק שכינה ממנו, שמצבי ההסתלקות השכינה, היינו מצבי ההגיעה והעבודה בקטנות, שהיא זמן העבודה כדי להגיע אל אותו הקץ, היא עיקר עבודת השם יתברך. על זה הוא צריך לדבר עם בניו. אחרי זה מה שעשה, שדיבר עם בניו על עבודותיהם, כל זמן להיותם בגלות, לפני הגיעה אל הקץ, שרק בזה יגיעו אל הקץ, ולא על ידי שיחשבו על הקץ עצמו. וכל אחד ואחד צריך לקבל על עצמו. ואין הכוונה שאמר להם דברים אחרים ממש, אלא שנתגלה לו פן אחר בהבנת הקץ, ממה שחשב בתחילה. ואנחנו צריכים להבין את הדבר היטב, שאם מוסר השכל עצום לאדם, נדע שהעיקר הוא להתמקד בחובותיו באותה שעה שהוא ממש נמצא בהם, ולא לחשוב על המטרה בזה, אלא על העבודה המוטלת עליו באותו זמן כדי להגיע אל השלימות, ולא השלימות עצמה שהיא הקץ. מתוק. ראובן אומר לו, בחורי אתה וראשית כוחי, שאת יתר ביתר, אז פחס כמיים על תותר. לענן אצל יהודה משבחו, מטרף בני עליתה וכו'. הנה, יש להתבונן שעיקר טענתו של יעקב הראובן, שמעון ולוי, על שלושת הבנים האלה, ראובן, שמעון ולוי, הייתה טענתו בעיקר. הוא על הצורך והאופן שבו נעשו הדברים, שהדברים לא כל כך על עצם עשיית אותם הדברים. שלראובן הוא אומר פחס כמיים, לשמעון ולוי אמר כי בפעם הרגו איש. היינו שעיקר הטענה היא על הבעלה והחיפזון ועל הכעס שבדבר, ולא כל כך על המעשה בעצמו, אלא על חוסר המחשבה וההתבוננות הדרושה. לעומת זה משבח יעקב את יהודה על שאמר מה בצע במחילת יוסף, כמבואר ברש"י, בני עליתה. וגם כאן רואים ששבחו על שיקול הדעת הנכון, שבוודאי אין יעקב משבחו על עצם מחירת יוסף, אלא על חשיבותו הנכונה באותה שעה. והדברים נפלאים. בוודאי יש ללמוד מזה שהעיקר המוטל על האדם הוא בהווה מחשב לשקול בדעתו את מעשיו, ולא לחפש ולהיבהל, שאז אם שקל את צעדיו, הנה גם אם לא כיוון לאמת, הרי עשה מה שבכוחו, שבאפשרותו. ולא זה יתרונו של האדם, על כל בעלי החיים, שיש לו דעת, שהוא מבין. ואם אינו משתמש בכוח זה, הרי נבלה טובה יותר ממנו. על כן, עיקר התייחסותו של יעקב לזה היה, שבזה נמדד האדם. הנה, וירא מנוחה כי טוב ואת הארץ כי נעמה ויית שכמו לסבול. הוא מברך את יששכר, הנה יקשו המפרשים. מה פשר דברים אלו? שמפני שראה את המנוחה כי טוב, לכן איתה שכמו לסבול. ולא אם ראה שטובה המנוחה, היה לו לבחור בה. ואפשר לומר על פי פנימיות, שהנה מנוחה, הרי עניינה היא השלמת הכל, שאז זוכים למנוחה. כמו שמביא ראשי במדרש חכמים, ויחל אלוהים ביום השביעי. אומר, מה היה העולם חסר מנוחה? בא שבת, בא מנוחה. קלת ונגמרה המלאכה. הרי שמנוחה היא השלימות של הכל. וכן בפנימיות, הנה, המנוחה היא רומזת לספירת החוכמה כידוע, אשר אין שום חיסרון והכל בשלימות הגמור. אכן לעומת זה, הארץ הרי היא הדרגה התחתונה ביותר, שהיא צריכה לעבודה רבה כדי לתקנה, והיא בהיפוך הגמור מבחינת מנוחה.
הרי היא הדרגה התחתונה ביותר שהיא ספירת המלכות. שכל העבודה ברוחניות ובין בגשמיות, היא נמצאת שם. והרי שבבחינת מנוחה, שהיא החוכמה, ובבחינת הארץ, הם שתי הופכים ממש, שתי הופכים. שהארץ היא המדרגה התחתונה ביותר, והמנוחה היא שלמות כל החסרונות. אם כן, אפשר לומר את הביאור, שישכר היה בשלמות ובהשתוות כזו, שהיה בכוחו לעבוד את בוראו בכל בחינה ובחינה. בין בשלמותו ובגדלותו הגמור, בבחינת החוכמה שבמחשבה התברירו כולה, ובין בבחינות הנמוכות ביותר, שגם שם מצא את דרכו במה לעבוד את בוראו. להתעלות משם דווקא. הרי זה השלימות הצריך לו לאדם, שבכל מצב ובכל דרגה יוכל למצוא נקודת עבודה באופן שעל ידה ידבק בבורו. דווקא על ידי אותה מציאות שהזמין לו בורו. ועל כן וית שחמו לסבול. היינו כמו שביאר רש"י על הפסוק, והאיש משה ענב מאוד, מה לשונו שמה? שפל וסבלן, היינו שסובל הכל. וזו הכוונה, גם וית שחמו לסבול, שמכיוון שמצא עניין של דביקות בכל ההנהגה, ובחינה שהזמין לו הקדוש ברוך הוא, בין בגדלותו, בין בקטנותו, שגם את המנוחה, היינו שלימות העבודה, ראה כי טוב, וגם את הארץ, שאין העבודות הפשוטות והקשות יותר, ראה בה נעימות וחשיבות, הנה על כן איתה שחמו לסבול כל מציאות שהזדמן לו, ולא בחר דווקא בדרך מסוימת, אלא כל מצב שהזמין לו בורו, הנה היה בכוחו לסבול זאת, שהרי גם שם המצא דרך לעבוד את בוראו כמו שמבואר. בפשטות יותר, אפשר לומר בביאור פסוק זה, שהנה אחר הידיעה שיודע האדם ששלימות המנוחה היא דווקא לזה שעמל ויגע, שמתוקה שנת העובד, כמו שאנחנו אומרים, ומי שטרח בערב שבת יאכל בשבת, אם לא כן אינו שייך כלל עניין המנוחה. על כן, מכיוון שראה את טיב המנוחה, הנה דווקא משום כך איתה שחמו לסבול ולעבוד כדי להגיע לאותה המנוחה והשלימות הרצויה, שאין היא נקנית אלא על ידי העבודה כאמור. הנה באמת כך היא סדר העבודה לאלוקים, שבראשית העבודה, הנה סיבת התעוררות לעבודתו התברך, היא על ידי שהאדם מתבונן בתכלית העבודה, שרוצה להגיע לשם, שהרי סוף המעשה במחשבה תחילה, וראו את התכלית הנכנסת, הנכספת, לאור רצונו זה מתחיל בעבודה, כדי להגיע לשם. וממילא, הפסוק מדויק, שאחר שיסתכל בשלימות אשר יש בכוח אדם לבוא לשם, הנה כך יתעורר לעבוד, גם מבחינות הנמוכות ביותר, כדי להגיע לידי תכלית, וזה פשוט מאוד. אנחנו נתחיל בעזרת השם את הפסוק השני של אנא בכוח שהוא קבל עינת עמך וכו'. בשבוע שעבר דיברנו בעניין אנא בכוח. ובו ראינו שעניין גדולת הימין היא הכנת הכלי שיהיה ראוי לקבל את השפע. שהימין הוא החסד שהוא משפיע שפע טוב. בגדולת הימין הוא גודל הטוב שמכין ומסמיח את הכלים שיוכלו לקבל שפע עצום. על כן אנחנו מבקשים אנא בכוח גדולת ימינך, בכוח החסד בכל רימומותו תתיר צרורה, תפתח את הכלים הצרורים, את הגבול והצמצום, ותשפיע רוב טובה כפי רצונך הטוב, שאתה רוצה להריג ברכה בלי גבול וצמצום.
מכאן נעבור בעזרת השם להמשך. ההמשך אומר, קבל לינת עמך סגבנו, תארנו נורא. כידוע, תפילת אנה בכוח היא מקוונת כנגד שיבת המידות התחתונות. כאשר אנה בכוח הוא מקוון את החסד. הוא מקוון לחסד כמו שדיברנו בפתיחת העניין. וקבל לינת מושרש ביסוד הגבורה. הנה נודע שהגבורה היא שייכת לסוד התגלות האור בחיצוניות. עניין זה מתבאר בכמה בחינות. ראשית, הגבורה היא כוח הצמצום. היא המאפשרת למזער ולצמצם את האור הגדול אל תוך החיצוניות המצומצמת. האור הוא רחב ומתפשט בגבול. על כן כביכול הוא איננו חפץ להידחק למקום צר ומצומצם. וממילא תכונת האור עצמו להיות שואף למרחבים גדולים. כדי שיהיה נכנס לתוך מרחב מצומצם, צריך הוא לכוח דוחק שידחק בו לצמצמו לרכזו כדי שייכנס במקום צר. כך לדוגמה, הנשמה הלא היא שואפת לאור אינסוף, למרחבים ללא גבולות. על כן קשה להשעות בתוך הגוף. אין היא חפצה בטבעה להיכנס ולהידחק במקום מלא גבול בצמצום. מלא ממחוד ובשמיות. ממילא, הכנסת הנשמה אל הגוף היא בבחינת כוח מכריח. כוח שדוחק בנשמה למעט אורה וזוהרה ולהכניסה לתוך מרחב שהוא אחול ומגושם עבורה מאוד. הוא אשר אמר הרמח"ל שהנשמה גבושה בגוף בכוח מכריח. וזה מיסוד תכונת הגבורה, שהיא ממעטת את האור ומצמצמת ודוחקת בו להיכנס לתוך העולם החומרי בכלי העבודה הזה, של העולם הזה. פעולת הגבורה, מהי הפעולה של הגבורה? פעולת הגבורה זוהי נקודה ראשונה בתכונת הגבורה. נקודה שנייה היא שהנה הפנימיות, הנה היא כולה טוב והור. דווקא בחיצוניות יש נמיכות וקלקול. יש רע ויש ניגוד אל הטוב והאור. וממילא ברבדים הפנימיים אין צורך במידות גבורה ומלחמה נגד עיכובים, כי הכל מאיר וזורח. מה שאין כן בחיצוניות, שיש בה קליפות ושיגים רבים שצריך גבורה רבה ובחינת מלחמה כדי לגלות את האור. על כן טבע החסדים להיות שרויים בפנימיות במקום הטבעי להם. אולם הגבורה היא דווקא זו שמעוררת להוציא את הכוחות הפנימיים הטובים מהכוח אל הפועל, להוציאם חוצה אל החיצוניות, להאיר גם את החיצוניות באור הפנימיות. הגבורה היא התעוררות לתיקון הקלקולים, לזיכוך החיצוניות, להארת הפנימיות בחיצוניות. הנה עניין זה הוא מושרש בתכונה נוספת של סוד הגבורה, שהנודע שהגבורה היא שורש הכלים. ממילא גם פעולת תיקון הכלים והכשרתם אל האור, הנה הוא שייך לסוד הגבורה. כמו שהאם דואגת לתיקון בנה, כך הגבורה פועלת ומתעוררת לתיקון החיצוניות שהשתלשלה ממנה. ההתקדמות היא בגבורה, מה פירוש? לאור דברים אלה נבין מדוע כל התעוררות לתיקון ולוצאת כוחות טובים אל הפועל, הנה היא צריכה דווקא גבורה. אי אפשר להתקדם בעולם הזה בלי גבורה וכוח גדול. המוציאים חוצה את הסגולות הנפלאות של הנפש
ודוחקים בהם להנהיג ולהוביל ולתקן. טבעם של האורות החסדים להיות חושקים במנוחה, וממני נשארים הם מכונסים בנקודות ובנקודה הפנימית, בלי להתעורר לצאת חוצה ולתקן את החיצוניות. דווקא כוחות הגבורה, התעוררות קודש וכביריות ואומץ, הם אשר דולים את הכוחות הפנימיים ממעמקיהם ומוסיעים אותם החוצה להעיר לחיצוניות ולתקנה. שירה ורינה היא מידת הדין. אם כן, אנחנו ראינו ששירה ורינה היא מידת הדין. רציתי לומר, יש איזה דף שמה של שירה ורינה. אני רוצה לומר, לפני שאני אתחיל פה שירה ורינה מידת הדין, להסביר את ההמשך. אנחנו יודעים ששמחה ושירה היא מרוממת את הנפש. הקדוש ברוך הוא אומר ומודיע לנו, עבדו את אדוני בשמחה. מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. אשיר על אדוני בחיי, הזמרה לאלוהי בעודי. עצבות ודיכאון היא אם כל המחלות. אופטימיות ותקווה הם המתכון לבריאות טובה. השמחה מעניקה איכות ותוכן מעושרים לחיים, גם בעין וגם באלף. יש בהם כוח לרפא את נגע העצבות והייאוש. כל כך גדולה מעלת השמחה, עד שיש בכוחה להאיר את מזלו של האדם בשמיים. לכן חשוב מאוד לצחוק, אבל לא חלילה צחוק של קלות ראש, אלא של סיפוק, הסתפקות של האדם, אשר בא צחוק קלה נסוחת אדיר על פניו, הוא אדם נעים, סבר אשר מראה ומעיד על אופיו והליכותיו הטובות והנעימות. האדם השמח שמחת אמת שיש בה תכלית, הוא מעיד על האמונה בהשם הטוב והאמיתי. בשירה ששרים מתעלה הנפש ומרוממת את הנשמה, כי היא יוצאת ויונקת את חיותה וחוויותיה מעומק הלב. היא מעלה את רוחו של האדם לפסגות, לגובה המאיר עיניים, ומרחיק מבט עד כדי הפלגה במחשבות טובות וחיוביות. שירה בשמחה אמיתית הבוקעת מן הלב, כמו שירת הבקשות או שירי שבת או אפילו את הסליחות שמנגנים פחות או יותר, מרחיבים דעתו של אדם, מביאים משאלות לב ומזכירים נוסטלגיה וידעות נעלות ומרגשות לגעגועי העבר, לבית, לבית הספר, להורים, למשפחה, לחברים. גם תפילה הנאמרת במנגינה ובמקמה היא תפילה אחרת, הפורטת על נימי הרגש והנפש. כנאמר, אילו פילו מלא שירה, ולשוננו רינה כהמון גלב, ושפתותינו שבח כמרחבי רקיע, וכו'. איזה ציורים נפלאים נאמרו ונאמרים על השירה, ההודעה לבורא עולם, ובפרט זו המלווה בכלי נגינה. כמו שמופיעים במזמור קוף נון בתהילים, הללויה, בצלצל שמה, בצלצל רואה, בנבל בחינור, בטוף מחול, במנים מוגה וכו'. ורק אז כל הנשמה תעלה לכך. ועוד תיאורים מיוחדים,
מעין אלו בתהילים ובתנ"ך, אין ספור. שירה יפה בשעות מיוחדות ובפרט בלילות שבת מעוררת את נימי הנפש וממריצה את צהלת הלב. שירה ושמחה מוסיפים חיים והרמוניה בין בני אדם, במשפחה, בחברה. השירה היא כאין שפה בינלאומית. היא שפה אשר מובנת ומעוברת ומעבירים את המנגינה ומעוררת רגשות. היא מאחדת ומלכדת רבים ומגבירה בהם את כוח הרצון והרוח לפעול. בעבר הרבה עבודות כפיים ובפרט בחרישה ובזריעה היו מלוות בשירה. ומעל לכל עבודת המקדש של הלוויים הייתה תמיד בשירה. הלוויים גם כשרו. השמחה היא כלי קיבול לשפע וברכה ברוחניות, והיא הבסיס לחיי עושר וחדות הנפש. כידוע, אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה. ברכה גדולה תמונה בשמחה ובשירה, עד כדי חילוץ אדם ממצבי לחץ ומשבר. כבר נאמר בתפילתנו, עבדו את השם בשמחה, בגילו ברעדה, שמחים בצאתם, ששים בבואם. ומתי אדם שמח באמת? רק שהוא יודע ליהנות ולהתרגש אפילו מדברים הנראים קטנים. לשמחה דרושות מידות נעלות, כמו ענווה, צניעות, סבלנות וסובלנות, המעביר על מידותיו. אדם בעל גאווה, או כעסן, או קנאי, או חסר סבלנות וקצר רוח, מידותיו פגומות, ואלו גוזלים ממנו שמחה ושלוות נפש. אז אנחנו רואים כמה השמחה היא גדולה, כמה השמחה היא תמידית לרוגע ושלוות הנפש, ומגבירה את כוח הרצון והיכולת לפעול ולעשות. יזכנו השם לעובדו בשמחה תמיד, מתוך בריאות הגוף והנפש. שם נוכל לדעת שירה ורינה מידת הדין? אם כן, זוהי נקודה יסודית במידת הגבורה, שהיא בבחינת התגלות הפנימיות בחיצוניות, הוצאה אל האור החבוי מהתעלומה אל הגלוי. הנה מכאן נבין מה שלימד המהר"ל, שהשירה שייכת למידת הגבורה דווקא. כמו שאנחנו יודעים שהלוויים היו אמונים על השירה, הם היו ממונים על השירה. אני הסברתי לכם בשיעורים לפני פנים או לפני שנים, מה הייתה עבודת הלוויים דווקא בשירה, שאותו קורבן שלא היה עולה, אחר כך על ידי השירת הלוויים, האדם היה עושה תשובה מעילאה, אז היה עולה הקורבן למעלה למעלה. ובסוד הגבורה כנודע, שהוא סוד הטהרה, שהיא מצד הגבורה כנודע, שהטהרה היא ניקוי הלכלוכים שבחצוניות. ומפעולות הגבורה דווקא. הלוויים הם היו בסוד הטהרה, כאומרו, קח את הלוויים מתוך בני ישראל ותיארת אותם. הנה אם כן, מה המהר"ל מלמד אותנו? שהשירה היא מצד הגבורה. הדבר לכאורה איננו ברור, שהלא השירה כולה שמחה ונעימות, מה הגבורה יש בה? כמו שלמדנו. אלא שהתשובה היא שבאמת השירה היא תנועה של גילוי וביטוי בחיצוניות דווקא. שאדם מרגיש אור וברכה בתוך לבבו, הנה זה בבחינת חסד, אך בשעה שהוא מתעורר בשירה, הנה הוא מתעורר להוציא את השמחה אל הפועל, בגופו ובעבריו, והוא שר ורוקד. דבר זה הוא בחינת הוצאת הפנימיות אל החיצוניות דווקא. לכן היא מושרשת במידת הגבורה. זוהי השיבה. שגם השמחה היא שייכת לקו השמאל, סוד הגבורות, כנודע שהשמחה היא בבחינת בינה, שכן השמחה היא
תנועה של גילוי ויציאה חוצה. שמי ששמח אינו יושב ספון בביתו בהתבודדות פנימית, אלא נע חוצה לרקוד, לשמוח עם המשפחה, עם החברים, עם הרעים הטובים. מה סוד הרינה? מכאן ניגש לתפילת אנה בכוח. שאנו אומרים, קבל רינת עמך. הרינה היא בבחינת שירה. התעוררות האור שבלב להתגלות חוצה על ידי רננה וזמרה. וזה מה שאנחנו אומרים. אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. מילוי הפה הוא גילוי החוצה. ולכן הלשון שהיא ביטוי לחיצוניות דווקא. נודע שהפה והלשון עומדים על הגבול בין הפנימיות והחיצוניות, שהמחשבה הכמוסה במוח היא פנימיות, והיא יוצאת אל הגילוי על ידי הפה והלשון. ולעתיד לבוא, שאור ישראל יתגלה בעולם, אזי אנחנו נוכל לגלות את הפנימיות, בסוד אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. נמצא שהרינה היא שייכת לשירה ולשחוק יחדיו, שיש שירה שנובעת משמחה מיוחדת של רווח והצלה והצלחה. והוא כאומרו, בעיבוד רשעים רינה, שהרינה באה בעיבוד הרשעים. והוא אשר אמרנו שהרשעה היא בסוד החיצוניות, מעכבת את גילוי האור, ובעבוד רשעים, אז אפשר לגלות את האור החוצה, והוא סוד הרינה. הנה הוא מה שאומר, גם ראינו צדיקים בשם, מבואר בזוהר הקדוש, שהרינה היא מצד הצדיק. ראינו צדיקים. סוד מידת היסוד. הוא אשר אמרנו שהיסוד הוא בחינת גילוי האור אל החיצוניות, שהוא סוד המשפיע, וכבר נוגע שיש קשר בין הלשון ובין הברית, ששניהם בחינת כוחות שמוצאים מההלם אל הגילוי, ושניהם בסוד רינה, בסוד ורשוננו רינה ורננו צדיקים. פנימיות ישראל נחשפת על ידי הרינה. נמצא שהרינה ישירה חושפת את הפנימיות הגנוזה. הוא בסוד גבורה, לכן שייך בעיבוד רשעים. אם נשכיל ולהבין מהו קבל רינת עמך, שהרינה היא גילוי הפנימיות. היינו שלה בוודאי פנימיות ישראל כולה קודש, בלי שום מום פגם. יפה את רעייתי ומום אין בך. אלא הכל תואר וקודש בלי שום סייג. השיגים אוהבים בחיצוניות דווקא. הנה ראינו שהשירה והרינה הם בסוד הגילוי של הפנימיות בחיצוניות, ביסוד העניין שהוא שעל ידי שהאדם שר ומתעורר בזמרה ורינה ורננה, הנה הוא מאמץ את פנימיותו ומעוררה לצאת החוצה אל הפועל. ועל ידי כך מתגברת היא להשפיע על החיצוניות. והוא דבר פשוט שאנו רואים, שהשירה והזמרה בנגינת קודש הן פועלות רבות על בני האדם לעורר אותם בהם את הקדושה הפנימית, להוציאה חוצה לאור עולם. ששירי קודש מעוררים לתשובה, והתגברות הרצונות הטובים ומעוררים לשמחה בשם, ולחשק החודש בהדלקות והתארה ועוד. והוא מכוח פעולתם העצומה, החודרת אל הפנימיות התאורה ומעוררת אותה לצאת החוצה. נמצא שהרינה הכלי לגלות את רגשי התואר והקודש הגנוזים פנימה. ביטול כוח המקטרג מכוח קבלת הרינה. הנה, זה אנחנו באים ואומרים, קבל רינת עמך, שהנה גם אם חלילה חוטאים ישראל ונופלים אחר החיצוניות, הנה ברגיעה האמת,
רגעים של שירה וזמרה, רגעים של ניגון ונעימה, אזי מתנוצצים רצונות קדושים מהפנימיות הנעלמת, נחשפים החוצה ומתגלים. ואנו מבקשים שיהיה הקדוש ברוך הוא מקבל זאת ורואה זאת ומכריע את ישראל לטובה על פי הפנימיות הנחשפת, ולא על פי המעשים בחיצוניות. יש להרחיב ולהבין יסוד גדול, שהנה אף שפנימיות ישראל כולה קודש ותואר, ואפילו רשעים שבישראל, הנה מצד נשמתם גדולה היא אפילו ממלכי השרת. מכל מקום, מיתת הדין המנהיגה את העולם איננה קובעת את ההנהגתה רק לאור הפנימיות, שאם כן אזי יבוטל הערך של המעשים הטובים בתיקון החיצוניות. כי בכל אופן יקבל כל אחד טוב, הצדיק והרשע במעשיו, כי נשמתו טהורה. חלילה יבוטל ערך תיקון החיצוניות. על כן אין לו לדיין אלא מה שעיניו רואות. ומידת הדין נועדת על פי המעשים ולא על פי הנשמה הטהורה. הנה לכן צריכים אנחנו לפעול ולהכריע את מידת הדין לטובה בתוך מרחב החיצוניות והעולם הגלוי. על כן אנחנו באים ואומרים, ריבונו של עולם, הנה ישנם מעשים רבים חלילה שצריכים תיקון, ומידת הדין עלולה לקטרג, אבל הנה ישנם רגעים של אמת בזמן של שירה ורננה, שהפנימיות הטהורה נחשפת החוצה ומתגלית, רגעים של שירת קודש, הנה הם כמו חלון שמגלה את האור של הפנימיות החוצה בחיצוניות. אפילו לפעמים רק סדק קל מהפנימיות, הנה סדק קל של אור נשמת ישראל, מספיק הוא כדי להאיר אור עשום בחיצוניות. בזוהר קורן ומהיר, על כן ריבונו של עולם, אנה תביט על המעשים החיצוניים והמקולקלים, אלא קבל רינת עמך סגבנו, קבל את הרינה, את רגעי הגילוי של הפנימיות התורה, שהיא בבחינת ברינה ושירה, שהלב מתעורר אליך השם יתברך, ומתגלה שכל מהות ישראל איננה אלא אהבת השם ובקשת קרבתו. הרינה היא גילוי בחיצוניות, על כן יכולה היא להשבית את המקטרג שאינו רואה אלא את החיצוניות, כי התגלה שבאמת ישראל אוהבי השם המה, אפילו שהוא גילוי ממועט, הנה בכוחו להכריע את ישראל לטובה. וזה קבל עינת עמך ראשי תיבות קרא. על כן אנחנו ממתיקים כל הדינים ומבטלים את כוח השטן כולו, על ידי שאנו מבקשים מהשם יתברך, קבל עינת עמך, ראה וקבל את שביבי האור שנחשפו בזמן הרינה והשירה, בזמן שהתגלו מעט נטפים של קודש ישראל לשם והתבטאו בחיצוניות, וקבל אותם לאלה שיחריעו בטובתם את הנהגתך אותנו, שתהיה אך טוב וחסד בלי דין כלל ובלי שום כתרוג ומקטרג, ועושות קבל רינת עמך סגבנו תארנו נורא, העולה קרא, שהוא קורע את כוח המקטרג, כי קורע הוא את המסך החוצץ ומסתיר את הפנימיות, כי הרינה היא כוח הקורע את החיצוניות העופפת על הלב הטהור, ומעוררת רגשי קודש ורצונות תיאורים שבפנימיות, ומגלה אותם בחיצוניות באור גדול, והוא קרא שטן, המבטל כל כוח המקטרג, הבא חלילה להביט אל החיצוניות המקולקלת ולקטרג על ישראל. כי אפילו גילי קט של הור, הנה הוא כבר מברר שבאמת ישראל אוהבי אדוני המה, וכל חטאיהם בטעות ובלבול יסודו, ולא בכוונה כלל. ואינם רוצים בו באמת, אלא שאין להם כוח ודרך לצאת ממעשר היצר. כי עפר אנחנו,
אבל בתוך לבבנו איננו רוצים אלא את השם יתברך. וזה גודל המתקת הדינים הבא על ידי הרינה והשירה, לחשוף פנימיות ישראל, לבטל כוח המקטרג, ואין הדין נמתק אלא בשורשו, שהוא הבינה כנודע. סוד השמחה הזוהרת ומתגלית על ידי השמחה הרינה, השירה, שהיא במידת הגבורה. הגבורה מגלה את הבינה בסוד אני בינה לי גבורה, והוא שהשירה מגלה את השמחה בשם, וממילא ממתיקה את הדינים כולה. סגבנו מכוח היראה. כשראינו, הפסוק הזה, קבל רינת עמך, הוא עניינה של מידת הגבורה. על כן אנחנו מעוררים את כוח הגבורה בבחינת נורא, עניין יראה אילאה, יראת הרוממות, ומכוחה מבקשים אנו שתי בחינות, סגבנו תארנו, סגב ותארה. וביור העניין הוא, שהנה הסגב הוא מבחינת עוצמה וגבורה וחוזק חיים. כלומר, ונשגב אדוני לבדו, ביום ההוא, כן? או מגדול עוז שם אדוני, בו ירוץ צדיק ונשגב. הסגב הוא מילוי כוחות, התרוממות והתמלאות ממקור עליון, הממשיך עוז וגבורה לכוחות החיים כולם. לפעול, לעשות, הנה מכל הכוח בעוצמה מושרש דווקא במידת הגבורה, בבחינת נורא. שאנו פונים אל השם בתואר נורא, מבקשים שיהיה ממלאנו סגב ועוז. וביור העניין הוא שהנה היראה היא עצם התייחסות שלנו כנבראים אל בורנו העליון. להביט ולהכיר שאין עוד מלבדו, לעמוד אל נוכח רוממותו האדירה, להכיר את אפסיות הכל, לעומתו יתברך שמו. נמצא שהיראה היא מקוונת אותנו להכיר את הגודל האלהי, את רוממותו יתברך שמו, שאין לה חקר בתכלית. הנה יש להשכיל שדווקא הכרה גדולתו והפיסת הכל מולו, היא אשר ממלאת אותנו כוחות אדירים בקודש. ברצוני לומר שבניגוד למחשבה יראת שמיים והדגשת גדולתו של מקום, שחלילה הן מחלישות את האדם ומדלדלות אותו, להראות שהוא אפס בתוהו, ואז יהיה אדם סובר שמחשבות הבאות מצד יראת השם ורוממותו, הנה הן מחלישות את האדם. הנה לא כן הדבר, לא לא, אלא להפך. יראת השם היא מקור העוז והגבורה מכוח הכוחות לאדם. להתמלא בעוצמות אדירות מאוד. ופה דעניין הוא שנעירת שמיים למעשה מעמידה את האדם נוכח פני אדוני להכיר גדולתו. הנה גדולת השם האדירה היא הופכת באדם כוחות עצומים שלום אנו בניו יתברך שמו. ואנו נושא דבריו כאן בעולם הזה, שכל חיינו הם שליחות של מקום יתברך שמו. והוא מתייחד עמנו ונמצא בנו וחושק ומשגיח עלינו. נמצא עד רבה, הנה גדולת השם ממשיכה גדולה לכל עבדיו, לכל הבאים בשמו יתברך. שכן יראת שמיים מבררת לנו שמעשינו מלאים משמעות עצומה בלי גבול. שכן כל מעשינו ושלחותינו היא שלחות של מלך אדיר עליון. אין סוף ברוך הוא. נמצא שמקור הכוח נשאב דווקא מהכרת רוממותו יתברך, הממשיכה רוממות עצומה לכל באי כוחו, בבחינת עבד
מלך, מלך. על כן דווקא היראה, דווקא מבחינת נורא, היא הנוסכת בנו שגב, רוממות ועוצמה, והוא אשר אנחנו מבקשים, שגבנו, תארנו נורא. שגבנו, תארנו, לגבוע את החיים בקדושה. הנה יש להזכיר עומק תפילה זו, תפילה עצומה שלימד אותנו רבי נחוניה בן הקנה, שלמעשה כשהאדם, בשעה שהאדם מתעורר ברינה ושר לקדוש ברוך הוא, הוא מעורר את פנימיותו התורה, הנה אז התוודע אל טהרת לבבו ואל רצונותיו הקדושים, שרינה זו חשפה את פנימיותו, אלא שהאדם מכיר שלמעשה פנימיות זו נמצאת במלחמה מתמדת נגד חיצוניות מרובה, שיש בה יצרים וכוחות שליליים. קשה מאוד לאדם להיות נאמן אל פנימיותו, להוביל את חייו על פי אור נשמתו וטהרת לבבו. כך, רגעי התעוררות, בחינת השירה, הנה הם רגעים נפלאים, רגעי אמת של התעוררות הפנימיות. אולם יודע אדם שהשירה תחלוף, ונטל חיי העולם הזה ישבו אותו שוב פעם אל החיצוניות, והיא הולך ונופל במעמסת החיים החומריים וזוהמת החטא הדבוקה בהם. על כן, דווקא לאחר ההתעוררות הלב בשירה, בבחינת קבל עינת עמך, אז באים אנחנו להתפלל לקדוש ברוך הוא, לבקש שתהיה פנימיות זו, שהתעוררה מתחזקת בנו מאוד, שלא תהיה יראית לרגעים, אלא תתחזק ותתאמץ לצאת אל הפועל בכל כוח. והוא עניין סגבנו, שאנו מבקשים מהשם יתברך, שנהיה מתגברים בסגב הקודש, להעצים, לחזק את הפנימיות, ולתת לה כוח להוביל את החיים כולם, ולא להיות נוכחת רק ברגעי החסד של רוממות ושירה. אלא תמיד, סגבנו תמיד, שנהיה אחוזים בך, דבוקים אחריך, הכל מכוח הגבורה, התעוררות הגודל האלהי, שבכוחו דווקא אנו מתגברים על כל תומה וכל חיצוניות. על כן מיד לאחר סגבנו, אנחנו מבקשים, ריבונו של עולם, אנא תטהרנו, תטהר אותנו מכל חטא וכל חיצוניות מקולקלת, כדי שנוכל להיות תמיד דבוקים בך. ראשית כל סגבנו, שהוא בבחינת עשה טוב, בחינה עצמית הפנימיות שתהיה נוכחת ביתר סט במהלך החיים. ועל ידי כך תתעורר רוח טהרה, לנקות זוהמת הקלקולים והיצרים, וללכת בכל כוח אחר השם יתברך. על זאת, מכוח נורא, יראת שמיים, הכרת גדולתו ורוממותו יתברך שמו. כי יסוד הטהרה הוא בגבורה, ביראת שמיים, בסוד לב טהור ברע לאלוהים, שם אלוהים מידת היראה. שכן הטהרה באה מכוח התגברות הקדושה לנקות ולדחות כל לכלוך וטומאה. כך, קבל עינת עמך, ראשית כל בחינת הרינה החושפת ומבהקת את פנימיות ישראל שהיא טהורה, מתעוררת ברגעי שירה ופתיחת לב, ואז מבקשים אנו על קביעות החיים, שיהיו תמיד מוארים באור טהרת הפנימיות. ועל ידי זה סגבנו, שיעצים השם יתברך ויחזק פנימיותנו, שתוכל להתגבר ולהוביל את חיינו, ועל ידי כך נגיע לשערי הטהרה והנקיות מכל חטא ומכל והכל מכוח רוממותו יתברך שמו נורא. לקבל עינת עמך, סגבנו תארנו נורא. עכשיו, הגענו נא גיבור דורשי יחודיך כבבת שומרם.
גילוי אחדות השם, היא הייתה מקור השנאה לישראל. ועל זה אנחנו אחר כך נאמר את העניין של עליין נפשי. אני לא רוצה להגיד דבר בתוך דבר, שדוד המלך במזמור השני, את המזמור הראשון ברוך השם פירשנו בעזרת השם, ועכשיו אנחנו נבוא לפירוש השני, אם ירצה השם, אם יהיה לנו את הזמן הזה, ששואל למה רגשו, למה רגשו גויים ולאומים יהגו ריק? מה הפירוש למה רגשו? יש להבין אל מי מדבר דוד המלך עליו השלום. שאפשר שהוא מדבר אל העולם והבריאות, ושואל אותם שאלה, תמיה וזלזול באומות העולם, לומר כלפיהם, למה אתם עושים כך? הוא בא להורות שטות וטיפשותם, שכן מתייצבים הם על השם, והיא לא תצלח להם. ואנחנו נדבר על זה עוד. אבל זה, זה גילוי האחדות השם מכל השנאה לישראל. אנחנו רואים כמה הגויים שונאים אותנו. לאחר שנחשפה הפנימיות של ישראל בתפילת קבל רינת עמך, אזי התגברו ישראל להיות דבוקים בשליחותם ותפקידם בעולם. יסוד בשורש תפקיד ישראל בעולם הוא גילוי אחדות השם יתברך. הנה אחדות השם היא עניין עצום וגדול. ותיקון העולם כולו שיהיה הולך אחר השם יתברך. באמונת אחדותו יתברך. ויהיו כל בני תבל דבוקים בשם יתברך, כאומרו, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. הנה למעשה, ישנם עמים רבים בדעות ואמונות שקריות, ההולכים אחר האבל והאלילות. וממילא תפקיד ישראל בעולם בבחינת גילוי האחדות, הנה הוא רצוף במאבק עצום בממלכות רבות המתנגדות לממלכת השם. או למלכות השם. היינו, שהנה אם תפקיד ישראל היה רק להתגדר לעצמם בארצם, להיות על עם עובד השם, אז היו יכולים להיבדל מהאומות ולמצוא שקט בקרבם. אולם, דגל אחדות השם הנה הוא מקוון לתיקון העולם כולו. לכל הממלכות, לכל האומות ממש. על כן הקריאה בשם השם אצל ישראל, הרי היא מאיימת על כל האליליות, על כל הדתות השקריות, כי אנו קוראים לכל האומות להזניח את עצביהם, את הצבעים ולבוא לעבודת השם יתברך שמו. ממילא, הקריאה בשם השם, דרישת אחדותו יתברך, הרי היא מעוררת על ישראל אויבים רבים, החשים מאוימים מכוחם של ישראל ומדרכם. כך, מלחמות רבות ומאבקים עצומים באו לישראל מכוח דבקותם באמונת לאמונת אחדותו יתברך שמו, ומכוח היותם דורשים בכל עת את ייחודו יתברך שמו. על כן אנחנו מבקשים מהשם יתברך, שיהיה שומר עלינו מכל האויבים. כי באמת, כל מי שקם כנגד ישראל, לא עשה זאת אלא מפני התנגדותו להשם יתברך. שנאת ישראל, החוקוקה בעצמותיהם של אומות רבות, אינו אלא מפני היותם עם השם, מכך שהם דורשי ייחודו יתברך שמו. על כן אנחנו מבקשים ממנו יתברך, אלו קמים עלינו מפני שאנו דבוקים בך, שאנו מאמינים בך, שאנו דורשי ייחודיך. עד כדי קריאת תגר, כל שגר האליליות והדתות המעוותות, אף שרבים שונאים אותנו מפני זאת, אין לנו שמים על לב, כי אהבת עולם אנחנו אוהבים אותך.
ועל יחודך שמך אנו מוסרים נפשנו באהבה רבה. על כן אלוהינו, יהנה שומר עלינו מכל צרה, כי אויבים קמים עלינו מפני שאנו דורשי יחודך. על כן אנחנו מבקשים, נא גיבור, דורשי יחודך כבבת שומרם. כי הנוגע בנו כנוגע בבבת עיניך. כי אנו מגלים אורך בעולם. אנו המשכת קדושתך לתחתיות ארץ, למקום הרשעה והאכזריות של האומות. על כן שומרנו, אצילנו, גונן עלינו, שוחח עלינו אלוהינו, בגבורה ובתוקף ובכוח כביר. נא גיבור, כוח גבורתך יהיה מגלה. ראה את עמך שהם דורשי ייחודיך בלבבם, והם בליבם אלא אחד ממש, על כן כבבת שומרם. כבבת, מה זה בבת? זה בבת אינו יתברך, בבת עין שלו. הנה למעשה נשכיל ולהבין שסוד אחדות השם בעולם הוא אורו של עולם, והוא המאיר עיני הבריות כולם. ללכת בדרך ישרה ונכונה הטובה להם ולכל העולם כולו. שנגילו יחדות השם, זה דבר שהעולם כולו זקוק לו. ובלעדיו לא ייכון השלום בעולם ולא תהיה הברכה פרוסה על פני תבל ומלואו. יסוד העניין הוא שלמעשה אין שלום ואין ברכה כל עוד יש ניגוד וסתירה ומלחמה בין האומות. שורש המלחמות נעוץ בכך שהאומות מרימות גלים סותרים והפוכים זה מזה. כל אומה באמנותיה ובשאופותיה מרימה היא על נס את דגלה ולוחמת בכל מי שמתנגד לה. לכן הדבר ביחס לאנשים הפרטיים, שכל אחד מחלומותיו הוא, ועל ידי כך יש סתירה בתחרות וריב ומדון בין הבריות ובין האומות. הנה באמת אין שלום בעולם, וכל מוראה של מלכות, שהוא המשטרות המארגנות סדר בתוך העמים, וכל הצבאות שמעמידות את האומות על קיומם, הנה אין זה שלום פנימי וסדר אמיתי, אלא סדר של מורא, של פחד. שיות באדם ירא מהמשטרה והשלטון, או שעם אחד ירא מצבא העם השכן לו, לכן הוא שומר על הסדר. אך באמת דבר זה איננו סדר בשלום פנימי, מתוך אהבה ושותפות וחיבור. אלא מתוך מוראה של מלכות שמאלצת כל אדם לשמור על חוקי הממלכה, המדינה. באמת אי אפשר שיהיה שלום אמיתי, פנימי, מתוך אהבה וחיבור זה לזה, אלא בשעה שכל הבריות כולם שותפות יחדיו למטרה פנימית ועליונה. שכולם מרגישים בכל מאודם שהיא הדבר הנחשק ביותר. וכולם באים להוציאה יחדיו אל הפועל. אמונה כללית וגדולה שתקיף את כל האומות והממלכות, כמו גם את כל הבריות הפרטיות, היא זו שתכונן שלום אמיתי בעולם. היא תרבה אהבה ונעימות בין איש לרעהו ובין עם לשכנו. כמו שאנו רואים בין אנשים ירא שמיים באמת, שיש ביניהם אהבה אמיתית וחיבור פנימי נפלא, שהוא מכוח השותפות העמוקה שלהם בקידוש שם השם בעולם, ובמטרה מחברת ומקשרת אותם בכל הווייתם. הנה כן צריך להיות בעולם כולו, והוא סוד גילוי אחדות השם מתברך בעולם, שיהיו הכל מאוחדים ומחוברים לאותו אור עצום, אור עולמי, שיביא לברכה לכל האנושות כולה, שכן כולה תתאגד יחדיו סביב מלכות השם וכבודו בעשיית רצונו.
והוא שאנו אומרים בתפילת ראש השנה. ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם. זוהי מעלת אחדות השם, המביא לברכה לעולם כולו. היא אורו של עולם, והיא ממש כמו העיניים בראשו של האדם, שמאירות לו את הדרך ומקבלות אותו ללכת בצורה נכונה, ביחס נכון לכל מה שיש בסביבתו, לבל יתקן ויתנגש באנשים אחרים. על כן משולה האחדות כוח הכלליות לכוח העין, שיסוד הראייה, יסוד החוכמה, שממנה באה האחדות והחיבור של הכל. בסוד החוכמה שהיא האחדות שבכל העולם, בסוד כולם בחוכמה עשית. על כן בשעה שאנחנו רוצים לבטא את מדרגת ישראל, שהם דורשי ייחוד השם בעולם, הנה מעלתם היא בבחינת העין. העין האלהית שהיא כוח האחדות בעולם. על כן אנחנו מבקשים ממנו יתברך, שיהיה שומר עלינו כבבת בת עינו, כי דורשי ייחודיך הם מבחינת העין המהירה לעולם כולו. על כן יהיה שומרנו כמו שמירת העין, שאין שמירה למעלה מזה. שנבראו הרסים והפפיים באינסטינקטים נפלאים לשמירת העין, מה שלא מצינו בשום עבר. באדם אין עבר ששומר עליו כל כך כמו על העין. על כן יהיה השם אלוהינו שומרנו כבבת עינו, כי זה מה שאנו באמת. נע גיבור דושי יחודיך כבבת שמרם. אני אזכיר את השם רק בשביל בתור לימוד. השם שעל ראשי תיבות של זה, זה נגד יחש. הנה, עוד לאלוה המיליון בעניין סוד נג גיבור, העולה שמו נג גיבור יחוד יחודי דושך אגבת שמרים, כמו שאמרתי קודם. יש להזכיר סוד עמוק, שהנה נגד הוא מלשון המשכה. כמרון, נערה דנפיק, דנגיד ונפיק. שנגיד הוא לשון ממשיך. נמצא שרומז על המשכת אור מלמעלה, והוא סוד הייחוד. שייחוד השם הוא אור אחדותו התברך, שהוא האורות העליונים הנפלאים העליונים שעומדים ביסוד הבריאה. וביור העניין הוא שלשני הנהגות מנהיג הקדוש ברוך הוא את עולמו. שההנהגה הגלויה שממנו נבראו הנבראים בצורה מפוצלת ומפורטת. הנה הוא סוד הנהגת המשפט, שהוא סוד המידות התחתונות מהחסד עד המלכות, שמהם באו בחינות הגבול שבעולם, וממילא נוצרו ההבדלות בין האומות ובין הנבראים כולם. לעומת זאת, סוד ההנהגה הפנימית, הנהגת הייחוד, אור אחדותו התברך, הנה היא מושרשת בסוד שלושה ראשונות. סוד כתר חוכמה, בייחוד, ואף אור הבינה ממשיכו למטה לארץ. כמו שמבאר רבנו הרמח"ל, זכותו יגן עלינו אמן, בספר דת תבונות. הנה סוד הכתר והחוכמה והבינה, הם האורות העליונים והזקים, שמאחדים ומקשרים ומדבקים את כל הבריאה להיות ביחודה חדה, באחדות ובקישור, שהם מאירים את סוד הפנימיות השוררת בכל, שהיא אור אחד ופשוט הגנוז בכל הבריאה כולה, ומניע אותה אל אחדותה,
כי כל הפירודים אינם אלא בחיצוניות, אך בפנימיות הכל, בסוד ההנהגה הנסתרת. הנה הכל מתייחד באורו הגדול ברוך הוא. נמצא שסוד האחדות מופיע באור השלושה ראשונות, כתר חוכמה ובינה, ובייחוד באור הכתר החוכמה, שבהם אין דין כלל, ואין אפילו שורש לבחינות הפירוד. אמת? הנה נמצא שכדי לעורר סוד האחדות, ובייחוד כדי להמשיך שמירה והגנה לכל דורשי השם בעולם, אמא עם ישראל, הנה צריכים אנו להמשיך שפע ברכה מלאלה, סוד הנהגת הייחוד, סוד אור הכתר והחוכמה. נגד יחש, המשכת אור חוכמה וכתר. זה ממש הסוד של השם הזה. שכן, נגד הוא סוד המשכה, כמו שאמרנו, נגיד בנפיק. והנה סוד יחש הוא סוד אור החוכמה. בסוד יש שנמשך ומתלבש בקרבה אור הכתר בסוד כף. שהנה נודע שאור הכתר רם הוא ועצום מאוד. ואי אפשר להמשיכו לעולמות בגילוי ובלי ליווי שיסתירו. אז כן אנחנו ממשיכים את אור הכתר כשהוא מלובש באור החוכמה. והוא סוד בחינת יש הסובב על בחינת כף שהוא סוד הכתר. להורות על המשכת הכתר בהתלבשות בחוכמה. וכבר נודע שהחוכמה היא צמצום אור הכתר. שנודע שכתר עולה פעמיים יש. להורות על מעלתו מול החוכמה. שהיא צמצום גדול ביחס לכתר. וכל מה שנאמר להנחיל לו אהבה יש, הנה הוא בגילוי אור החוכמה. צא ולמד מהי נחלתם של צדיקים יסודי עולם בשעה שיהיו נזונים מאור הכתר, שהוא דבר שאין לו שיעור ואין הפה יכול לאומרו ואין המוח יכול לתופסו, כי נחלי נערות טובו יתברך שמו אין להם גבול כלל, והאור והשפע והברכה המתעדים להעיר לנו, הנה אין להם מידה כלל, ולא נברא עולם שיכול להכיל רוב הטוב שיעיר עלינו, אורות צחצחות, אור יש ואור הכתר, ואף למעלה מהם. כוח ההגנה הבא בשם קדוש זה, נראה מכל מקום נשכיל, מעלה עצומה ונפלאה של הסוד הזה של נגיבור דרשי יחודך גבוהת שמרים בראשי תיבות, שאנו ממשיכים ממש מפילי פלאות, משמי מעונות עליונים, אור הייחוד העצום מההנהגה הנסתרת, הנהגת הייחוד, וממנה אנחנו מעוררים גבורות כבירות להגן ולשוחח על עם ישראל. כמו הכתר הסובב, שבהקפתו מגנו לכל החוסים בו, כן השם שוחח עלינו. על כן בשעה שהזכרנו את סוד הייחוד, דורשי ייחודיך, הנה באים וממשיכים לאלה לאלה משורשי הייחוד, מאור הכתר והחוכמה, ומקיפים באורו על כל ישראל, שיהיה בבחינת נא גיבור דורשי ייחודיך כבבת שומרים. ונזכיר שסוד נגד שהיא ההמשכה, הנה הוא סוד הנהר, נהרה דנגיד ונפיק, ונהר זה הוא סוד הבינה, סוד רחובות הנהר, סוד הנהר היוצא מעדן שהוא החוכמה כנודע, להשקוט את הגן שהיא המלכות, סוד נשמות ישראל נמצא שנגד
וכוח המשכה למטה בסוד הבינה, להמשיך ולהאיר אורות נפלאים הרמוזים בסוד יחש, סוד החוכמה והכתר. הנה תזכיר שסוד יחש הוא ראשי תיבות, ברוך אדוני תשמע כל תחנוני. שראשי תיבות השם כי שמע עולה שם זה. והוא מקבל תפילות לאלה. כי התפילות ביותם אוחזות בהנהגת הייחוד, אזי עולות בחילה יתיר, בסוד שעת רצון. שיערת רעבה דרעבן, סוד הייחוד העליון. הוא מבטא מעלת ישראל לאלה, שעל כן עולה יחש ראשי תיבות, ישראל כיסריתה. שנאמר על יעקב אבינו עליו השלום, בשעה שניצח את שרו של עשיו, וקיבל שמו ישראל, שהוא מבטא את סוד קו האמצע כנודע, מידתו של יעקב, העולה עד הכתר לאלה, בסוד הייחוד. על כן נע גיבור, הוא הבחינה השלישית, בסוד התפארת, מידתו של יעקב, שהיא סוד הייחוד, סוד קו האמצע המאחד את הכל, אף שברובו מקוון לבקשת גבורה ושמירה, הנה זה מצד שכללות אנה בכוח ובבחינת שם הגבורה, כמו שהזכרנו בתחילה, הדרה שלנו באנה בכוח גדולת ימינך, בסוד של מבית, על כן, בכל פסוק ממנו, ירמוז ויורה על כוח וגבורה, אלא שבכל אחד על פי עניינו. ובהגיענו לפסוק השלישי, סוד התפארת, אזי בוודאי יהיה מזכיר בו את בחינת הייחוד, שהוא סוד האחדות בסוד קו האמצע, המאחד את הכל ועולה עד למעלה, להמשיך מאור הנהגת הייחוד העליונה, בסוד השלושה ראשונות, להורידו למטה, בסוד, נע גיבור דושה יחודיך כבבת שמרים. הבאתי פה דברי ספר מעיינות החוכמה, בעניין שם זה והקשרו לקודמיו. מן השמיים. הנה לאור מה שראינו, נוכל להבין מעט מדברי קוצו של רבנו מרדכי בספר מעיינות החוכמה, וזה לשונו. השם השלישי שאנחנו אמרנו אותו, נגי בולדר, שיוחדך כבבת שומרם, סוד נגד וזן. יימשך השפע מלשון השפעה, והמשכה, מלשון נגיד ונפיק כדומוי. מילד נגד, תדע מה משך הברכה, והתמלו כל הצינורות ברכה, ואין מקטרג ואין מונע. כי כבר נתבטל כוח השטן, המסתין בהדר הקליפות ימין ושמאל, ויחזרו מעשה בראשית לצביונם, ולקומתן אשר בהם נבראו מעשה בראשית. וזהו נגד זקניו כבוד. נגד, נע גיבור דורשה. נגד זקניו כבוד. הנה אנחנו רואים שרבי מרדכי מחבר בין נע גיבור ובין כבר עינת עמך. שהנה כעת בפסוק השלישי, אנו באים להמשיך שפע וברכה עצומה ממקורות עליונים, כמו שראינו קודם, אלא שנועד שאין להמשיך שפע לפני שנחרטו הקליפות, שלא יהיו יונקים מהשפע חלילה. והוא עניין הזמירות שאנחנו אומרים קודם 18, או קודם היוצר. אנחנו אומרים זמירות כדי לזמר, כך אומר לנו רבנו ארי, לזמר את הקוצים. שזמירות אנו קורטים הקליפות, כמו שאנחנו אומרים בסוף הללויות,
רוממות אל בגרונם וחרב פיפיות בידם. לאחר מכן אז ישיר, שהוא הכנעה עצומה לכל הקליפות. לאחר מכן אנחנו מוגעים ליוצר ונותנים מזון ופנסה למלאכים כדי שלא יתקנו בנו. ולאחר שקיבלו שפעם, ממשיכים אנו עם ישראל בני אל חי להיות הולכים ועולים לבדנו אל המלך ברוך הוא, והוא כבר מברכת אהבת עולם. הוא עבר הבת, שמתייחד בישראל לבדו ואין לה זרים איתו. וכן שמה ישראל שמייחד שמו עלינו בלבד. כלומרו, השם אלוקנו דווקא, ולא אלוקי העולם כולו. לאחר מכן אנחנו באים ל-18. סוד הייחוד והשפע העצום, ואין לזרים איתנו. כי רק עם ישראל מתייחד אז. בסוד הדמות המוזכר מתחילה, השם שפתי תפתח, שהוא יסוד ייחוד קודשה בלחוש שכינתה, סוד ישראל בלבד. הנה אם כן יש להשכיל שכל המשכת שפע עצום מוכרח הוא להיות מבחינה פנימית בלי קליפות ובלי זרים. הנה באמת מבאר לנו רבנו מרדכי שעל כן אנחנו קורטים את המקטרי קודם לכן. כשאנו אומרים קבר ירעת עמך סגבנו תארנו נורא שהוא קרא שטן עד שאין לזרים איתנו. ביטול קליפות עשיו ישמעאל וכוחו של יוסף הצדיק, אנחנו רואים את זה גם בפרשה הזו, פרשת ויחי, פרשות הקודמות, פרשת ויגש, פרשת וישב, אנחנו רואים את גדולתו, את גדולתו של יוסף הצדיק, איך שהוא מנהיג, איך שהוא שולט, איך שהוא לא, הוא שנותן לאחיו מכל טובו, הוא משפיע, הוא היסוד. אין צדיק שלא נקרא יסוד. יסוד זה צדיק, צדיק זה יסוד. צדיקים אחרים זה צדיקים, אבל זה צדיק יסוד. אז לכן יוסף הוא צדיק יסוד עולם. עיקר כוח השטן הוא עשיו. משחד חיביה. על כן הוא מוזכר בשני, כנגד יצחק אבינו. לעומת ישמעאל שמשבית אנו את כוחו בראשון, בסוד אנה בכוח גדולת ממחת עתיד צרורה, שהוא סוד ניתוץ הקליפות. אני לא רוצה להזכיר שמות הקודש, אבל אתם יודעים על מה אני מתכוון. הראשי תיבות של אנה בכוח גדולת ממחת עתיד צרורה, שהוא מטיץ, משבר את הקליפות, מנטץ אותם, ניתוץ הקליפות, כמו שהזכרנו קודם, אלא שניצוץ, הניתוץ הוא בסוד השבטת ישמעאל, ואילו קריאה הוא בסוד השבטת עשיו, שהניצוץ הוא פירוד הכוחות, שבשעה שמכה בפטיש על סלע, הנה הוא מפוצצו לחלקים דקים, ובבחינת פירוד, שלא יוכלו להתאחד. על ידי כך מתבטל כוחם. וכך צריך לעשות לקליפת ישמעאל, בעזרת השם, שיהיו מנותצים ומתפוררים לרסיסים, וזה יאבד כוחם. וסגולת אנה בכוח. לעומת זאת, אצל עשיו, צריך הדבר להיות בביטול גמור, שהוא בבחינת קליעה, שקורו עד שמאבדו. על כן השטן, עשיו, הוא בבחינת קריאה. על ידי השם הקדוש קרא, בסוד אור זרוע לצדיק, שסופי תיבות קרא, שסופי תיבות הוא, בסוד יוסף הצדיק, שהוא סתנו של עשיו, והוא הקורא הכוחו ובטלו. אם כן נמצאנו למדים, שבבחינת אנה בכוח וביטול כוח ישמעאל האחוז בימין, ובבחינת קבר ינת המאה וביטול כוח עשיו האחוז בשמאל, ולאחר מכן הנה בוטלו
מבחינת קליפות מימין ומשמאל, ויכול להמשיך שפע בקו האמצעי, בלי קליפות כלל. מקובל? והוא מה שלומד זה בי מורדהי, שבבחינת נגי בור, כבר בוטלו הקליפות ימין ושמאל. ואפשר שהוא רמוז בסוד השם, ייחודי החכבמת שומרם, העולה קלטה ימין שמאל. ראשי דמון, יחש, קלטה ימין שמאל. כמו שצריך המאדיר בספר מעיינות חוכמה, מכל מקום למדנו את חיבור נגי בור לפסוקים שלפניו, שהמשכה בקו אמצע, סוד הברכה, הנה הוא מכוח ביטול הקליפות שקודם לכן. והוא שמסיים ואומר, שיחזרו מעשה בראשית לצביונם, לקומתם, אשר בהם נבראו מעשה בראשית. וזהו נגד זקניו כבוד. עד כאן לשונו. הנה רמז סוד נפלא בפסוק, ונגד זקניו כבוד, עם פירוש נקבל, שבא להורות איזוהי הבחינה הנמשכת ומהירה. שהנה סוד נגד הוא כוח ההמשכה, בסוד נער דנגיד, הוא בא לרמוז שההמשכה היא לבחינת זקניו. וביור העניין הוא שסוד זקן הוא סוד הלובן העליון, סוד הרחמים. נודע שהחוכמה נקרא סבא, והכתר נקרא סבא דסבין. לראות על הלובן העצום שבו, והזכיר שני זקנים, נגד זקניו, לראות שממשיך שני בחינות, של אור הלובן וסוד הזקן. שהוא סוד חוכמה וכתר, סוד זקן, ששניהם יחדיו רמוזים בזקנת זקניו, וזה סוד נגד זקניו, שממשיך אור זקניו, סוד כתר וחוכמה, שהוא אשר ילמוז, רמוז במילת ייחודיך כבבת שמרם, כמו שאמרנו קודם, בסוד יש, המלביש את הכתר, ועל ידי כך מתגלה כבודו יתברך שמו. בסוד הכבוד, שהוא המלכות כנודה, סוד כנסת ישראל, שנעשית מוארת מאור הכתר והחוכמה, סוד בבבת עינו יתברך שמו, סוד דורשי ייחודו שמוארים באורות הייחוד העליון, והדברים נפלאים רבותיי. הנה זה סוד פרשת השבוע. בעניין יוסף הצדיק, שבא לבטל כוח עשיו הרשע, ובכך שייחד את המשפחה כולה, משפחת בית ישראל, כי שורש הפירוד בין רחל ולאה מושרש בעשיו, שהטיל זוהמה עד שלא יכלו העולמות להתאחד, אלמא דתגליה ואלמא דתקסיה. יוסף הצדיק, זכותו להגן עלינו, יחד וחיבר את הכל. על ידי כך בא ביטול עשיו, כאומרו בתפילה, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, והיה אדוני למלך על כל הארץ, והיום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. נמצא שאור האחדות, אור הייחוד, הוא ביטול קליפת עשיו. והוא נעשה בפרשתנו, בחיבור כל משפחת בית יעקב, יהודה ויוסף וכל השבטים. עד כאן הגיעו דברינו בביאור אנה בכוח, ואם ירצה השם נמשיך בו בהמשך, ויהי רצון שנזכה לגילוי משיח צדקנו, בהארת אור הייחוד שמו יתברך עלינו, בגאולת עולמים בבניין בית המקדש במהרה בימינו, אמן ואמן.
אתה בתוכנו, נחיה עולם נעתה, נעתה בתוכנו. אלינו, נברנו נרחמודו, נערוכו, אלינו, נברנו נרחמודו, נבדלנו, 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 תורתנו, נבדלנו, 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 תורתנו, עולם נעת, נתחיל בעזרת השם בפרק שני, פרק שני של התהילים, בתהילים פרק שני, אנחנו נקרא את הפרק כדי שאנחנו נבין על מה אנחנו מדברים. למה רגשו גויים ולאומים יהיה גוריק? התייצבו מלכי ארץ ברוזנים נוסדו יחד על אדוני ועל משיחו. נדתקה את מוסרותמו ונשליחה ממנו אבותמו. יושב בסמאי משחק אדוני ילג למו. אז ידבר אלינו באפו ובחרונו יבלמו. ואני נסחתי מלכי על הציונר קושי. הספרה אל חוק אדוני אמר אליי בני אתה אני היום לדתיך. שאל ממני ואתנה גויים לחלתך. ואחוזתך אפסי ארץ, תרועם בשבט ברזל ככלי יוצר תנפצם, ואתה מלאכים השכילו, יבשרו שופטי ארץ, עבדו את אדוני ביראה וגילו בירדה, נשקו בר פן יענף ותעבדו דרך כי יבער כמעט אפו אשרי כל חוסה בו. הפסוק הראשון שאומר למה רגשו גויים ולאומים יהיה גוריק? למה רגשו? על מי מדבר דוד המלך? עליו השלום דוד המלך, על מי מדבר? שאפשר שהוא מדבר אל העולם והבריאות, ושואל אותם שאלה תמיהה וזלזול באומות העולם. לומר כלפיהם, למה אתם עושים כך? למה רגשו גויים ולאומים יהיה גוריק? בא להורות שטות בטיפשותם, שכן מתייצבים הם על השם והיא לא תצלח להם. וכדרך האדם השואל את חברו, העושה מעשה שטות וחסר דעת, ושואלו, מדוע אתה עושה כן? כן הדבר,
הוא זיזול מוחלט במעשיו. שלא בא דוד המלך לומר עליהם, דו לכם שהיא לא תצלח, אלא כישלונם הוא מושכל כל כך פשוט, עד שמיד הוא שואל, למה ומדוע עושים כן? והנה לשון יהגו ריק, מסייע לכך, להורות שמעשם טוב וריק, המה, אבל והם במועיל. אפשר לבאר גם באופן אחר, שדוד המלך מדבר אל השם יתברך, ושואלו, למה הרוקשים הגויים, ולמה הם לוחמים בישראל, ומדוע נותן אתה להם מקום? לכן משמע מדברי מדרש תהילים, וזה לשונו, אמר רבי יצחק, אפילו אומר אדם לחברו, למה אתה עושה כן? הוא כועס עליו. הצדיקים אומרים לקדוש ברוך הוא, למה אתה עושה כן ואינם נענשים? הקדוש ברוך הוא לא כועס עליהם. ולמה הם אינם נענשים? לפי שהם לא ביקשו טובה לעצמם, אלא ביקשו על ישראל. המלכויות שלחמו בישראל ובקדוש ברוך הוא, ידוע שהמלכויות מאוד רבו עלינו וקמו על ישראל, ובאמת יש להזכיר שיש הבדל גדול, עמוק בין הגויים שקמו על ישראל ביציאת מצרים ובכניסה לארץ ישראל בימי משה ויהושע, ובין המלכויות שקמו על ישראל בשנים שלאחר מכן. למעשה נודע בגמרא בסדר חלוקת שנות העולם שאלפיים שנה טוב, אלפיים שנה תורה ואלפיים שנה משיח. אני אסביר זה. אנחנו יודעים שהעולם הוא ששת אלפים שנה. הנה העולם, העולם כמו שאמרו שהוא יחרב, לא ברוך השם, החדוש לא יחרב שום דבר. תורתנו היא תורת אמת. נודע שסוד התורה הוא בבחינת אור וקודשי הבריחו. אור ניסים מיליונים. ובכלל אלפיים שנה הם ימי יציאת מצרים ומתן תורה, וכל השנים של עם ישראל בארצו עד חורבן בית ראשון והגלות. הנה אלפיים שנות משיח הם בבחינת השנים שלאחר סילוק הנבואה והשראת השכינה העליונה. שנים אלו הם בבחינת כוח ישראל, בבחינת לבושי הטבע דווקא. סוד כנסת ישראל ואור משיח. וקדושת ישראל. סוד הופעת האלוהות בדרכי הטבע דווקא. הנה כנגד אור קודשי הבריחו, היו אותם גויים ראשונים, עניין מצרים, ושיבת העממין, שהם למעשה באו ללחום בשם יתברך, ובגילוי אור הניסים העליונים. לעומת זאת, הנה ארבע מלכויות המנויות במדרש, חכמים המפורסם, מדי, יוון, בבל ואדום, הם המלכויות שקמו נגד ישראל לטאטה בעולם הזה. סוד כנסת ישראל, סוד אורו של משיח. יש פסיקתה רבתי, אומר דבר אחר, אנוכי אנוכי ומנחמכם, זה שאמר הכתוב, אשר הראתני צרות רבות ורעות, תשוב תחיינו ומתאומות הארץ תשוב תעלינו. אתה מוצא, מתחילת בריאתו של עולם, נולד מלך המשיח, שעלה במחשבה עד שלא נברא העולם. כן הוא אומר, ויצא חוטר מגזע ישי. אינו אומר כאן ויצא, אלא ויצא. איך אתה מוצא
כתב בבריאת עולם שהוא מזכיר שעיבודם של מלכויות ושל גואל מלך המשיח בראשית ברא אלוקים. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. תוהו זו מלכות בבל, ראיתי את הארץ והנה תוהו. ובוהו זו מלכות מדי, שנאמר ויעבירו להביא את המן במגילת אסתר. וחושך זו מלכות יוון, כמו שראינו בחנוכה, שהיו גזרותיה הקשות וכתבו על קרן השור שאין להם חלק באלוהי ישראל על פני תהום, זו מלכות אדום. דוד המלך רואה אותם ארבעתם, איך הם באות בכוח ומשעבדות בישראל. והוא התחיל תמיע עליהם, מתמיע עליהם. אומר, אשר הריתני צרות רבות ורעות, שתיים מלכות מדי ומלכות אדום, תשוב תחיינו ומתומות הארץ תשוב תעלני. אמר תחייני מן הראשונה משעבודה של מלכות בבל, תשוב ותחייני מן השנייה משעבודה של מדי, תעלני מן השלישית משעבודה של יוון, מתומות הארץ תשוב תעלני זו אדום הרשע. ומניין אתה אומר שמתחילת בריאתו של עולם היה מלך המשיח? אומר, ברוח אלוהים מרחפת, זה מלך המשיח. לכן הוא אומר, ונחה עליו רוח השם. ומתי מרחפת? על פני המים. כשתשפחו כמים לבבכם נוכח פני השם, אנוכי אנוכי ומנחמכם. אז מה ראינו? שסוד כנסת ישראל זה סוד אורו של משיח. ברצוננו לומר שיש שני סוגים מתנגדים. האחד הוא כלפי השם יתברך, והשני הוא כלפי ישראל, אנחנו, בתתא. הנה דוד המלך מדבר במזמור זה כלפי האומות שקמו נגד ישראל. סוד המלכויות המתנגדות לאורו של המשיח. הנה יש להזכיר שעיקר כוחם של אומות אלו באו להם מצד מחשבתם שהלחימה בישראל היא התנגדות ומלחמה בעם ישראל בלבד, שהם בתוך העולם הזה ומוגבלים בגבולה. אומות העולם אינם סוברים שהם באים לעשות מלחמה בשם יתברך, כמו שאנחנו רואים בנצרות ובאסלאם, שהם סוברים שהם עובדים את האלוהים ועושים רצונו ובאים להילחם בישראל. ופעמים אף ממש בשם אלוקים באים הם להילחם בשם אלוקים. אללה ואכבר, זה הפירוש שלהם. הנה נמצא ששורש טעות אומות העולם הבאים ללחום בישראל והיותם סוברים שישראל הם עם ככל העמים, ומנתקים בין עם ישראל ובין השם יתברך. סוברים שיש להם עסק עם ישראל, עם עם ישראל, ואין להם לוחמים בקדוש ברוך הוא. על כן מתמלאים תעוזה לתקוף את ישראל. בסוד העניין הוא שהנה מאז סילוק כוח הנבואה נעלם האור העליון מישראל, ונראים ישראל כביכול כמו יתר העמים. היינו שאין לנו מונגים בנס ובגילוי, נס גלוי, שהוא סוד 2000 שנות תורה. על כן סוברים האומות שחז ושלום הקדוש ברוך הוא עזבנו חלילה, שאנו תחת הטבע בלבד, על כן הם באים ללחום בנו. הנה דוד המלך עליו השלום, רוח הפנו, סוד אור כנסת ישראל, הנה הוא בא לעורר ולהאיר את סוד האלהות הגנוזה בתוך ישראל תמיד. ואף שלא בגילוי
הנה בהנסתר השם עמנו תמיד. סוד 2000 שנות משיח, שהיה אורו מסתתר ומתלבש בקרב ישראל. על כן בא דוד המלך לאורות ולעורר שלמעשה אומות העולם המתרגשים וקמים ללחום בנו, הנה הם באמת מתייצבים על השם ממש. אינם לוחמים רק בישראל, כי ישראל עם השם הוא, ומי שלוחם בהם לוחם ממש בשם יתברך. על כן אומר דוד המלך לאומות העולם, לאומות אלו, למה רגשו גויים ולאומים יאגו ריק? הלא זו ישתות וריק ממש לעשות כן, כי התרגשות זו למלחמה איננה רק נגד ישראל, אלא התייסבו מלכי ארץ ורוזנים נוסדו יחד על אדוני ועל משיחו. גויים, לאומים, רוזנים ומלכי ארץ. יש להשכיל שהזכיר כאן ארבע בחינות. גויים, לאומים, מלכי ארץ ורוזנים. ארבע בחינות יש כאן. הנה, גוי מבטא עם מצד גזעו. מצד גזעו מבטא עם. לאום מבטא את בחינת העם מצד מהותו ושורשו הרוחני. שכן הוא, שקיבוץ בני אותו העם נקראים גוי. ובבחינת אומה הוא עניין המהות והגוון הרוחני של אותה האומה. שכן כל עם נושא בקרבו איזו בחינה רוחנית שהוא בא לבטא בעולם. שישלחותו ותפקידו וממנה בא טבעו ואופיו. לכן מבאר רש"י על הפסוק הוא שני לאומים. אין לאום אלא מלכות. שהמלכות היא ביטוי להנהגת עם ויסודו הרוחני. הנה לכן הזכיר ביטוי רגשו כלפי גויים ויהגו כלפי לאומים, שרגשו בבחינת רגש הלב ושרת הכוחות הפשוטים, והוא עניין התקוממות עממית למלחמה. לעומת זאת, יהגו ובחינת כוח הרעיון והמחשבה, ובאמת מצינו שתי בחינות של מתנגדים ואויבים. האחד הוא אויבים מצד מאבק עממי, כמו עם הנאבק בעם מפני סכסוך וירטואלי, השני הוא מאבק אידיאולוגי בין שני עמים, כמאבק בין שני תרבויות מנוגדות, או בין שתי אמונות ודתות סותרות. אך אם בעניין ישמעאל מצינו שהוא מכונה גוי, כאומרו, אונטטיב לגוי גדול. ככה המלאך אומר להגר, אונטטיב לגוי גדול. הוא עניין ישמעאל, שעיקר המאבק עמו הוא בבחינת גוי. בבחינת מאבק עממי ולא מאבק דיאולוגי רוחני עמוק. לעומת זאת אצל עשיו אנו מוצאים גם מאבק בבחינת לאום. כאומרו, ולאום מלאום יאמץ. שהוא מאבק על בסיס רוחני עמוק מאוד. ואף גם זאת שיש עמו מאבק עממי, לכן הוזכר בו אולום, גוי אולום. כאומרו שני גויים בבטנך ושני לאומים במאי חיפרדו. התייצבו מלכי ארץ ורוזנים נוסדו על אדוני ועל משיחו. זו חוצפת האומות. התייצבו מלכי ארץ. בא לאורות חוצפתם של אומות העולם, שמילה זו כמו דתן ואבירם יצאו ניצבים, שהם ביטוי לעמדה ונוכחות, שדרכו של הקטן להיות נכנע מפני מי שגדול ממנו, וכשניצב מולו בקומה סקופה, אותי על חוצפתו,
הנה מהכן מקור חוצפתם? מהכן מעמידים עצמם לסבור שיכולים הם לעמוד מול השם ומול משכו? וזה מכוח שבאים יחדיו, כמו שאומר מלכי ארץ לשון רבים. וזה מכוח שבאים יחדיו, שבהמשך אומר רוזנים נוסדו יחד, שמכוח חיבורם סוברים בדעתם שיש בכוחם לצאת נגד השם ונגד משכו. לכן עיבודם יהיה על ידי פירודם, כמו שיאמר בהמשך, תרועם בשבט ברזל ככלי יוצר תנפצם. שהניפוץ, אמרנו שהוא פירוד, הוא ממש כדור הפלגה, שבאו יחדיו בכנופיה ועלו על דעתם לעשות להם שם, שהוא מלחמה בשם ובמשכו, סוד השכינה, סוד שם, ולעניין זה להעמיד עצמם מול השם ומשכו, נעשו בשתי הכנות. הרימוזות במילים, התייצבו ונוסדו. התייצבו מלאכים, ארץ ורוזנים נוסדו יחד על השם ועל משכו. שההתייצבות מראה את ניסיונם לבוא בקומה זקופה וגאווה ובבוז, כמי שבוטח בעצמו. הוא עניין חיוני בשביל לערוך מלחמה, לחוש כוחו ולפתוח בעצמו. כך הם מעמידים עצמם. ובנוסף, נוסדו שעניין היסוד הוא הגרעין הרעיוני שמעמיד אותם, שסביב כל מאבק מלחמתי צריך יסוד אידיאולוגי שיעמיד אותו. כמו שהרוח מעמידה את הגוף, כך הרעיון בתפיסת העולם מעמידה ומרקדת אותם לבוא ללחום נגד השם ונגד משכו. והוא הגבלה לפסוק הראשון, למה רגשו גויים ולאומים יהיה גוריק, שורגש שהוא יסוד ההתייצבות שמרגיש בוטח בעצמו ומייצבם לקרב, ויהיה גוריק מקבל ליסוד הרעיוני שמתבטא בכך שנוסדים יחדיו, והוא מלשון יסוד שהוא נקודת חיבור עליהם, על השם ועל משכו. הנה יש להשכיל עומק רצונם של אומות העולם אלו, ובמה שאומר על השם ועל משכו. ובאמת עיקר המזמור מקוון למלחמת גוג ומגוג, שהוא התקוממות העולם, שהוא התקוממות האומות כנגד עם ישראל. דווקא, היינו שעיקר המאבק שלהם הוא בסוד משיחו. היינו שסוד המשיח הוא רוח הפנו, יסוד ושורש האומה, סוד השכינה ומידת המלכות. ביור העניין הוא, שיני ישראל הם התגלות האלהות בעולמות הללו ממש. סוד האומה הישראלית היא עניין גילוי האלהות בממלכות העמים ובכל האנושות, שעם ישראל הם יסוד כיסא אדוני בעולם, לגלות אורו בתחתיות ארץ, בעמים ולאומים ובכל יושבי תבל. והוא סוד השכינה, כנסת ישראל, שמופיע בכוח המשיח, שהוא מלך ישראל. הוא מלך, הוא מי שמנהל את הנהגת המדינה. היינו שלעומת שופטים ושוטרים ונביא וכהן גדול, שהם מבטאים רבדים רוחניים אצילים בחיי העם, הנה המלך הוא מנהל את המדינה ועומד בראש הנהגתה והכוונתה. הן מצד סידורי המלוכה הפנימה, והן מצד יחסי המדינה חוצה, אל האומות, בדרכי שלום ומלחמה במידת הצורך. הנה מלך המשיח, הוא מלך דווקא. היינו שהוא מקוון לבחינת ניהול העם והמדינה כולה. ויסוד העניין הוא, שהנה מלך המשיח בא להניג את האומה על יסוד הקודש,
לפי אור נשמתה, ולגלות בכל עוז את קדושת אדוני המתגלה על ישראל באופן שכל הנהגת מדינה ועם, על ידי כך יהיו ישראל למורה אור לגויים. שדווקא באמצעות חיי אומה בארצה, בניהול ממלכה, הנה על ידי כך יהיה שם שמיים מאיר מישראל לאומות העולם. כי נקודת התקשורת בין ישראל לעמים היא באופן של קשר בין עמים וממלכות. כמו שרואים אנו בתקופת המלכים, כן, ובהנהגת העולם, שהאומות מתקשרות זו עם זו, נמצא שיסוד כוח המשיח הוא עניין ריכוז העם בממלכה קדושה ונחמדה, מהירה ומזהירה, שתהיה אור לגויים. כוח המשיח הוא המשפט. נמצא שזה יסוד כוח המשיח, שהוא גילוי האלוהות דווקא בתוך חיי העולם הזה, בכוח הנהגת עם ומדינה, ביושר, בצדק ובמשפט. הנה דבר זה הוא אשר מקומם את אומות העולם הללו בייחוד, שהם הרבדים הרוחניים האצילים של עם ישראל. הם מבטאים את נקודת הקשר של ישראל עם השם יתברך, ברבדים עמוקים ונעלמים יותר, כמו מצוות ותפילות, בתי כנסיות, לימוד תורה, שאלו הם עניינים מיליונים וזקים, הם עומדים ממה לחיי העולם הזה. ובאמת מי שאמון עליהם אינו המלך, אלא הכהן הגדול והסנהדרין וכיוצא בזה. והם יסודות המיוחדים לעם ישראל שאין לאומות העולם זיקה אליהם. לכן אינם מרגישים מאוימים מהם ואינם לוחמים בהם בתקופת המשיח. לעומת זאת, בעניינים מדיניים, בענייני ניהול המדינה, שהוא מקיף תחומים בחיי העולם, כמו עניין הטריטוריה של הארץ, ארץ ישראל, וכן עניין המוסר והצדק בניהול העם, יסודות מערכת המשפט, תפיסת המוסר שלנו בזמן מלחמה באויבים, וכיוצא בזה, הנה בכל אלו קמים אומות העולם ולוחמים בנו. שאומות העולם טוענים לבעלות על המוסר והמשפט הלאומי הצודק. כמו שאנו מוצאים את אומות העולם יושבים לעצמם בבתי משפט, כמו מקום הרשע, בית הדין הבינלאומי בהאג, ובאים לשפוט את ישראל בטענה שאנו לא מתנהגים בצורה מוסרית. וכן הם מביאים דעה ומגנים את ישראל על בנייה בארץ ישראל וכיוצא בזה. אפר וכחלים לפיהם. הנה כל אלו הם ממש נובעים מתביעת בעלות שלהם על עצם גילוי האלוהות בעולם הזה. שעניין הצדק והמשפט בחיי האומות הוא אחד מיסודות התגלות האלוהות בעולם הזה. שצדק ומשפט נכון כיסך. הקדוש ברוך הוא מתגלה ביושר ובצדק ובמשפט. אומות העולם מעמידים עצמם לחוש שהם עקובים מהו דבר מוסרי ומה איננו מוסרי. לוקחים לעצמם את שבט ההנהגה המשפטית של העולם. ובאמת דבר זה אינו שייך להם כלל. כי המשפט והצדק לישראל הוא שהשם יתברך הנחיל לנו את אורו וקדושתו, נתן לנו את משפטיו ותורותיו, לא רק את המשפט העברי, בדיני ממונות בין אדם לאדם, לחברו, אלא גם את משפט התבל כולו. והוא ישפוט תבל בצדק, ידין לאומים במישרים. וכוח זה ניתן למלך ישראל, המלך המשיח, כאומרו בשפט בין הגויים, והוכיח לעמים רבים. הוא יהיה בעל השם, בבית אלוהי יעקב,
שהוא מכון שבטו התברך בכוח כוח כנסת, בסוד כוח כנסת ישראל, אור המשיח. כי לאדוני המלוכה, כללו של דבר, כי לאדוני המלוכה הוא מושל בגויים. מלכותו וממשלתו ניתנה לישראל, שהם יסוד כיסא מלכותו התברך בעולם. לכן ירושלים היא עיר הצדק, מקור השפע והיושר והמוסר לכל האומות. היא המצפן עליו התייסדו כל חוקי בתי המשפט בכל העולם כולו ובכל האומות. שמישראל ינקו האומות את דרך האמת והיושר. וכל ערכי החברה והיחסים בין המדינות וכיוצא בזה, והוא מכלל כוח המשיח. דבר זה מקומם את אומות העולם. הם יודעים את זה, טוב טוב. שהם ממענים לתת ישראל את הבחורה ואת כוח ההנהגה. שההנהגה היא אצל שופט הארץ. ומי שניתן לו לשפוט, הוא אשר ניתן לו להנהיג. והם מבקשים להיות שופטים ומנהיגים, ומתקוממים נגד ישראל, ואינם מסכימים להודות שישראל הם מקור המוסר והצדק, והם הם העם המוסרי ביותר, שהנחיל לעולם ערכי טוב ויושר וצדק. וממנו צריך ללמוד מהי הדרך הישרה והצדקת בניהול העולם. הן בפרט, והן בחיי העם, והן בחיי העולם במערכות בינלאומיות. דבר זה הוא מקור השנאה של אומות העולם לישראל. ששנאתם באה להם מפני האיום שיש להם בישראל. שמרגישים בתוך לבבם שבאמת עם ישראל הוא עם הצדק, וממנו תצא הוראה לעולם, והם מאוימים מכך. כמאמר חז"ל, הר סיני, הר שירדה בו סינה לאומות העולם. היינו שהר סיני נקרא, כן, על שם שמכוח מתן תורה שנעשה בו, ירדה סינה אצל אומות העולם לסנוע את ישראל. כי תורת אמת שבנו, שהיא מקור הצדק, והיא הנותנת לנו להיות באמת הבעלים על המשפט והיושר העולמי, הנה הוא מקור האיום עליהם, לכן הם שונאים אותנו. חד וחלק. שקר המוסר של האומות. דבר זה ניכר, הלא בחוש ממש, בזמנים שלנו, בימים אלו, שכן ידוע שכל דבר שאדם חש מאוים מחברו, אזי מתאמץ דווקא בו להראות את כוחו וחוזק שבו. כך האומות מתאמצים יותר מכל להראות שישראל הם לא עם מוסרי. הם יכולים להביא שקרים בכל מיני עניינים שאחר כך מתגלים שזה היה שקר ולא היה אמת בכלל בכל הדברים האלה. אין דבר שהגויים יותר מנסים בו מאשר להראות שאנו לא מוסריים והם מוסריים. אבל תסתכלו עכשיו על סוריה, זה נקרא מוסר? איפה האומות? למה שותקים האומות? זה לא כתוב פה. אני מכוח הריגזון על האומות אומר את זה. וממש מתאמצים לשבת על כיסא שופט ולשפוט את ישראל. כל זה הוא מתוך חרדה עמוקה שלהם מהאמת האלוהית. שבאמת ישראל הם מקור המוסר והם מקור הצדק, לכן להם נאה ולהם יאה לשבת על כיסא המשפט ולהוביל להנהיג את העולם על פי יסודות המוסר והמצפון המתוקן. אומות העולם, אף על גב שאינם רואים זאת, הרי שמזלם רואה זאת. תדעו לכם, מניע אותם בכל הכוח לתפוס בהנהגת המשפט ולקבוע לעצמם כבעלי שליטה על המשפט והמוסר. אלא שהיא לא תצלח להם. לא ולא.
כל הגיעתם להריק היא, ואין בית הדין הגבוה באק, אלא כבית בובות, למשחק ילדים קטנים, שהוא ריק בתור והבל ואין בעם מוהיל. כי היוכל אומות אלו לפתוח פיהם ולמדנו מוסר, בשעה שאבותיהם ואבות אבותיהם היו רוצחים בחיות אדם, בלי שמץ מוסר, כידוע מהנהגת אירופה במאות השנים של ימי הביניים וקודם לכן, שלא היה בהם מאומה ממוסר בצדק, איש את רעהו חיים בלאו, ורצחו ושדדו בלי סוף, ואף הרבו פוגרומים לישראל בעינויים אכזריים. הלא הם הבעלי השקר והרשע והרצח. כל זה היה להם, בעוד אנחנו עם הנצח, מאז ומקדם אנחנו בדרכי אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב הקדושים, שאם התכנסו כל בעלי המוסר וכל חסידי האומות שבכל הדורות כולם ויאספו את כל מעשיהם הטובים, לא יתקרבו כולם אפילו למעט מן המעט מעוצם זוהר ותפארת מוסרם של אבותינו, אשר ינחילו לו דור אחר דור מוסר נערץ ופלאי, ובמשך שנות היסטוריה אנו עם חכם ונבון, הקורא בשם הצדק והמוסר, במצוות ודקדוקים עצומים שכולם טוב וחסד ועדינות קודש שאין לאומות העולם מאומה של השגה בהם. אחי יוכלו שופטים אלו להרים ראש? הלו מקורם ושורשם בכל דרכם רשע וחלקלקות. וכל מה שיש להם מהמוסר והצדק אינו אלא מפני השפעת היהדות שהשפיעה בהם בכל שנות גלותנו ביניהם. שמסרנו עצמנו בכל עוז על התורה ומצוותיה, למרות איומים ואכזריותם עלינו שרצו להשביתנו מדרכי אלוהינו. ולא צלחה להם. לדרכנו הצודקת והמוסרית, פעלה להכניס גם בהם לאט לאט מיסודות צדק ומוסר, והיא שגרמה להם להתקדם ולצאת ממחשכי דרכם המוסרית שהייתה להם בדורות קודמים. וללכת ולהשתפר בניהול מדינות בצורה יותר מתוקנת ומוסרית. הלא העובדה שיש משטרה ומשפט אסלאמי בזכותנו, חייבים הם להודות לנו על כל אלה. אף המוסר שהגיע מהנצרות אינו אלא מכוח היהדות, שהנצרות צמחה ממנה ולקחה ממנה יסודות מוסר מהתנ"ך ומגדולי ישראל. נמצא של הצדק שבהם אינו אלא מאיתנו, ועוד הרבה צריכים הם ללמוד כדי להגיע לצדק וליושר. ומה יש להם לפתוח פה עלינו, שאין זה אלא חוצפה וגסות ורשעות של התקומה. משיח זה התעוררות כוח המשפט של ישראל. נמצא שיש עוד הצדק והמשפט לישראל הוא באמת, וכל מה שהגויים מנסים לשפוט אותנו, הנה זה מוכיח את פחדם מדבר זה, שהוא מהווה איום עליהם, והוא סוד יציאתם נגד המשיח. שעיקר נקודת קדושת המשיח הוא סוד תיקון המשפט והצדק בישראל ובעולם כולו. כמו שהנביא מיד מתאר את המשיח ומייחס לו את כוח המשפט כאומרו, ויצא חוטר מגזע ישעי, ונצר משורשיו יפרה, ונח עליו רוח אדוני, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ביראת אדוני, ובעריכו ביראת אדוני, ולא למראה עיניו ישפוט, ולא למשמע אוזניו יוכיח, ושפט בצדק דלים, והוכיח במישור לנבי ארץ, והכה ארץ בשבט פיו, וברוח שפתיו ימית רשע, והיה צדק אזור מותניו, והאמונה אזור חלציו. הנה רואים אנחנו שהמשיח הוא כוח המשפט. לכן אמר, רוזנים נוסדו יחד. לפרק שאנחנו אומרים, רוזנים נוסדו יחד. שהרוזנים הם השליטים שיש להם את כוח ההנהגה וחוכמת המשפט, והם המתקוממים נגד המשיח ונגד ישראל, ורוצים ליטול לבעלות בשליטה על ערכי המוסר, ועל מערכת המשפט. הנה היא לא תצלח להם. כי באמת,
התקוממותם נגד המשיח היא נגד השם ממש. ושדוד המלך בא ולומר, הגויים והאומות אומנם סוברים שהם לוחמים דווקא בעם ישראל, במלכות ישראל ובכוח המשיח, ובאמת מלחמה זו היא על השם, לא רק על עם ישראל. והוא דבר שאומות העולם אינם יודעים, שהם סוברים שחלילה עזב השם את ישראל, וכביכול ישראל עומדים לבדם. ובאמת ישראל הם גילוי האלוהות, ישראל הם חלק השם, וכל מהותם וכל כוחם אינו אלא הכוח אלוהי. והיוצא נגד ישראל יוצא נגד השם ממש, כי אנו בבת עינו, ולכן כל כוחם לריקו, כי מי אשר יעיז לבוא אחר מלכו של עולם להילחם בו, הלא זה הבל ורעות רוח ממש. הפסוק אומר, ננתק את מוסרותינו ונשליחה ממנו אבותינו. שלטון כוחני ושלטון מוסרי. ראינו בפסוק זה. כאן מדבר דוד המלך על האומות שבאות ומבקשות לפרוק מעליהם את עול מלך המשיח בעם ישראל. ומדברים בינם לבין עצמם לנתק את מוסרות השליטה של ישראל ואת חבלי האבותות שמלפפים ומשעבדים אותם תחת ישראל. הנה יש להבין באיזה אבותות ומוסרות מדובר. הלו אנו רואים בינינו שאין ישראל שולטים שלטון כוח על אומות העולם. ואין אנו רודים בהם במאומה. יצרה מזאת, אף לעתיד, בתקופת גילוי מלך המשיח, אין מטרת ישראל לשעבד את כל האומות להיות לנו לעבדים. ולא נקפוף בשליטת רודנות על אומות העולם. כל מה שמדובר שלעתיד לבוא, יהיו הגויים משרתים אותנו, כאומרו, ועמדו זרים ורעו צונם. הנה זה לא יהיה בכפייה, אלא בהסכמה. כמו תשוקה עצומה של תלמיד המבקש לשמש את רבו. כחסיד הרוצה לעזור לאדמור, שהוא כלל לא בא ממקום של כפייה והכרח, אלא שרצון מצד העוזר. כך כשהתגלה עולם של ישראל ועוצם קדושתם, יהיו האומות נמשכות אלינו כמו מי שחושק באהבה והרצה רבה, כי גילוי האלוהות שיעיר מקרבנו יהיה מושך אחריו את כל לבבות האנושות, שבאמת מתוך תוכם מבקשים הם את האלוהות, כי בצלם אלוהים נבראו, ותשוקה עצמית לאלוהות היא דבר טבעי לכל נברא בצלם אלוהים, כי דברי הנביא זכריה. יש קבלות. ובאו עמים רבים וגויים עצומים לבקש את אדוני צבאות בירושלים ולחלות את פני אדוני. כה אמר אדוני צבאות, בימים האמה אשר יחזיקו 10 אנשים מכל לשונות הגויים ויחזיקו בכנף איש יהודי לאמור, נלחי עמכם כי שמענו אלוהים עמכם. אם כן, לכאורה יש להבין מהם המוסרות והאבותות שהאומות התקוממו נגדם. הנה באמת יש לומר שכל זה הוא בתקופת התעוררות רגלי המשיח, שהוא בדורנו זה ממש. רבותיי, זה בדורנו זה ממש. בשעה שישראל חוזרים אל אדמתם ואל ממלכתם לשוב ולחיות חיים שלמים בארץ ישראל בקדושה ובתארה. ובאמת, אין לנו שליטה כוחנית על אומות העולם. אולם כאן אינו מדבר על שליטה כוחנית בשלטון צבא ומשטר, אלא דבר זה הוא המשך למה שדיברנו בו קודם לכן, בעניין כוח המוסר שמצוי בקרב ישראל, ובחינת שלטון מכוח המצפון והמוסר האנושי. המצפון שבלב האדם,
מהו מצפון? מה אז ביור העניין של זה? שאכן האדם נברא בצלם אלוהים, על כן בתוך תוכו, בתוך לבבו, יש בקרבו כל אלוהים, שקורא לו להיות טוב ומוסרי, להיות ישר והגון. כל מעורר בקרב לבבו של האדם עירורים על חטאיו, על שקריו וסילופיו. זהו כוח המצפון הנמצא בלב, שהוא מייסר את האדם ביסורים פנימיים עצמיים, לתקן דרכיו וליישר אורחותיו. מצפון זה אינו שולט על האדם שליטה חיצונית כוחנית, אלא פנימית ערכית במעמקי הלב, הוא צורם את ליבו של האדם בשעה שעשה מעשה אשר לא יעשה. מחים את נפשו עד אשר ישוב אל הדרך המתוקנת. הנה מצפון זה נמצא בקרב עם ישראל, בכוח עצום וגדול מאוד. שכן בתוך כל אחד מישראל שוכנת נשמת קודש עצומה, שאיננה סובלת כלל מציאות של שקר ותאווה ורוע. על כן היא זועקת בתוך לבבו של האדם מישראל, והיא קוראת לו לתקן את עצמו. אין בענייני בן אדם לחברו, אין בענייני בן אדם למקום וכו'. כך, לפעמים, מספון זה שולט שליטה מלאה, ומרסן את האדם שלא ללכת אחר התאוות הרעות שבלבבו. פעמים מצפון זה חלש יותר, אין בכוחו להוביל את האדם, אך הוא מבטא אותו ביסורים פנימיים, חרטות וירורי תשובה. זה קשה מאוד. ובמקרים קשים, לכל הפחות, הנה מצפון זה גורם לאדם החוטא שלא יחוש שלם עם עצמו, שבקרב לבבו ירגיש שיש בו משהו חסר. אין חייו מלאים בעשירים ושמחים במקומם, כי נשמת קודש שבו מיוסרת. על כן לא יוכלו חייו ללכת בדרך מלאה ועשירה ורעננה, בשעה שהפנימיות כאובה. אף שכאבה מסתתר מאחרי חומות וכיסויים רבים של תפישות עולם שקריות שמכשירות את השרץ של היצר והזוהמה, כי אמת היא נשמת קודש לעולם לא תחבא, ובסתר המדרגה תהיה פועלת פעולתה לגרום לאדם שלא יהיה קבוע בבאר צרה, ויוצא לאור גדול, אור קרבת אלוהים, לאחר שתיקן מעשיו ודרכיו. המצפון שאצל אומות העולם, שאנחנו דיברנו עליהם, מה ראינו כאן? המצפון הוא נחלתם הטבעית של ישראל. כל עוול מוסרי, כל עיוות דין, כל שקר באכזריות מעוררים סלידה עצומה בקרב ישראל ומחדדים את כוח הטוב שמוחה מחאה מוסרית ברשעה שבעולם כולו. והנה באמת מצפון זה נמצא אצל כל נברא בצלם אלוהים. כי ניסוץ קדוש חבוי אצל כל נברא, ואף אצל רוב המון אומות העולם. תדעו לכם, למעט העמלקים, באותם שנמשכו אחריו עד שאיבדו צלם אלוהים. על כן, גם בתוך תוכם של הגויים, מקננת תחושה של מצפון אל הטוב, שמבקש ורוצה שיהיה האדם טוב ומתוקן, לקיים בנאמנות את תורת בני נוח
שבע מצוות מוסריות, וללכת בדרך טובה ובתיקון אנושי וחברתי. כל הרשעה, האכזריות, גזל, חמאס, רצח וניאוף, אינם ניתבים על ידי מצפון פנימי זה. אלא שפעמים רבות כוחו של המצפון הזה, שנקודת הקודש החבויה אצל אומות העולם, הנה הוא חלש מאוד. אור מהמם, המלופף בעלי חושך של זוהמת הנחש ועיוורון התאווה. על כן מצפון זה נגבר בעלילים של רשעות, עד שהלב הולך אחר הרשעה בלי שסורים פנימיים. כי כמעט ונחבא ניצוץ הקודש המוסרי שבסתר הלב. אולם טבע הניצוץ שהוא מתלבא ומתחזק בשעה שעומד נוכח חבוקת אור גדולה. אנו שבשעה שאדם רואה מולו מישהו טוב ומוסרי, ישר והגון, הרי שחזיון זה מעורר את הניצוץ הפנימי, כי הוא מתעורר למראה דבר דומה לו, כמו שרואה אדם איזה צדיק וקדוש, שבוודאי מתעורר בו ניצוץ הצדיקות והקדושה שבו. סוד שנאת אומות העולם לישראל? כך אצל אומות העולם ביחס לישראל. עצם השכנות עם ישראל, עצם המפגש עם העם המוסרי והצדיק הזה, הנה דבר זה לא נתן לניצוץ המוסר לחבות, ובכל פעם שהיו הגויים רואים את ישראל בצדקתם וטהרתם, אזי דבר זה היה מדליק מחדש את המצפון הפנימי ומייסר את הגוי על שקריו ותואבותיו. אלא שיון והמצפון הזה היה חלש מאוד אל מול שרת התאוות והרשעה אצל הגוי, אז לא היה בכוח מצפון זה כלל ועיקר יכולת להדריך ולהוביל את הגוי אל התיקון. להפך, התעוררות המצפון גרמה לו כעס ושנאה ליהודי. כי הלא עד עכשיו היה שלם ושמח ברשעותו. וכעת המצפון מייסר אותו. והוא איננו חפץ ביסורים אלו, אלא רוצה ללכת בלב שלם אחר הרשע, בלי לחוב על מעשיו הרעים. כך, היות הוא באמת, הוא טבוע צווארו ברשע, אזי אין למצפון כלל כוח של תיקון. ובמקום להרגיש צער ולהתעורר בתשובה על החטאים והרשעה, הרי שכוח הרשעה היה מתקומם על המצפון מאוד, כי הרע היה מנסח את הטוב הפנימי, והתקוממות זו התעוררה בייחוד כלפי המקור שמעורר את המצפון. אלו הוא היהודי? אותו אדם, טוב וצדיק, שעצם ראייתו וראיית דרכיו וחייו עוררו את המצפון הקבור בלב הגוי. זה מקור השנאה של האומות לישראל. שנאה על כך שישראל גורמים לגויים לחוש את המצפון. יסורי המוסר. דבר הזה בא גם עם קינה. כי בסתר הלב הרגיש הגוי שהוא כלשון. ושהוא כישלון. לעומת היהודי כולו, הצלחה של יושר וצדק ומוסר. הנה באמת מה שאנו מדברים פה, הנה לפעמים רבות, הגוי כלל לא הבין את המתרחש בקרב לבבו, את תוררות המצפון בקרבו שרוצה טוב. כל מה שהוא קלט, זאת העובדה שהוא ראה יהודי שהולך בדרכי מוסר וטוב. דבר זה עורר שנאה עצומה עד כדי רצון להתנקם ביהודי. את מקור השנאה לא הבין ולא השכיל, כי לא לב נבער באטום. לא יכול להבין שיש בקרבו ניצוץ טוב שמתייסר מהדרך שהולך בה. על כן, כלל לא תרגם את האיסורים הללו לכוח של תשובה ותיקון, אלא להפך, התקומם כלפי המקור שמלמד אותו מוסר וצדק. זה כשהיו רואים את היהודי שהולך לכותל המערבי,
ושהולך להתפלל, מרימים עליו אבן. רואים מוסר, רואים שהולך להתפלל לאלוהיו, רואים, רואים את, את קדושתו, רואים אותו, זורקים עליו את האבנים וכו'. המלחמה שבתוך לב האומות, כך, זוהי מלחמה פנימית בתוך נפשם של האומות. מצד אחד, הנפש נמשכת אחר תאוות השליטה והעריצות, העושר בכל מנעמי העולם, אשר מכשירים כל רשעה וכל שחיתות בשביל המטרות הללו. מצד שני, בעומק הלב, מקנן ניצוץ של מוסר, ניצוץ של צלם אלוהים, ניצוץ ששייך אל המדרגה המתוקנת, שתתגלה לעתיד לבוא, שכל העולם ילכו בדרך מוסר, שפה ברורה לקרוא בשם השם. ניצוץ זה לוחם בנטיית הרשע הגלויה, הוא מתחזק בכוח ישראל, שהם מבחינת מורים ומלמדים, המהווים דוגמה אישית לכל האנושות, מהו מוסר, מהו צדק ביושר, קצת צריכים החיים האישיים, המשפחתיים והחברתיים להתנהל על מי מלוכות בנאמנות ובאהבה, לא ברשע והריסות ותאווה. ובאמת, שנות הגדות פעלו רבות על האומות, ומצפון זה הלך והתחזק מכוח ישראל, עד שלאט לאט עלתה דרגתם המוסרית של האומות ביחס למה שהיה בעבר. אזי הרבה רשע נסתף ונתנקה, אך שעדיין מקננת רשעות גדולה מאוד, ובחלקים נכבדים מהאומות הרשעות הגדולה לאין ערוך מהחלק המוסרי, שאף שהוא נראה כלפי חוץ כי הסכמת העולם החיצונית היא שיש להיות מוסרי, הנה אין זה אלא בחיצוניות ובצביעות, ובאמת בעומק הלב יש רצע, יש רשע, יש רצח, יש עוול גדול. כמו שראינו אצל אומות העולם מתורבתות כביכול בדורות שלנו, שנחשף אצלם עומק הרשע, שבקרב בלב התמה, שגם בקרב הם רצחו יהודים באכזריות שלא תסלח לדורי דורות. ינקום השם נקמת דם עבדיו השפוך. דוד המלך מוסיף ואומר, ננתקה את מוסרותינו, מוסרות המוסר. לאור דברים אלו נשכיל שלמעשה המוסרות שאומות העולם מדברות עליהם, הם מוסרות המוסר, דרך חיים תוכחות מוסר. לא שלטון כוחני צבאי, אלא שלטון פנימי מוסרי. המוסריות של ישראל הם יעלום בכתר האנושות, וכך צריך להיות. היא דגל נפלא שאין לו אח ורע. דבר זה הוא שליטה אלוהית, שליטה רוחנית שלנו על האומות. כי ניצוצות הקודש שבלבבם נועים ונמשכים אחר זה. אלא שהרשעה החיצונית מתגברת, על כן במקום שיהיו באים אלינו ללמוד דרכי מוסר וצדק, כמו שיהיה באחרית הימים, הנה הם מתקוממים ולוחמים, מתעוררים בקינה כלפינו. על כן הם מבקשים לנתק את המוסרות והעבותות, המוסר. כיצד? על ידי שהם ילקחו לעצמם כביכול את הבעלות על המוסר. שיציגו את עצמם כמוסרים וצדיקים, עד שאפילו ינסו לשפוט את ישראל בבית הדין שלהם. כאילו אנחנו לא מוסריים. אכן פעם הגוי היה מתעורר כלפי היהודי המוסרי בהתעוררות דם ורצח, רשע גלוי. כעת הגוי מתוחכם יותר, מתקדם יותר. הוא מבין שהמוסר הוא נכון וצודק,
על כן רשותו מביאה אותו לקחת במרמה את המוסר. להראות שהוא צדיק כדרכו של עשיו. לטעום במרמה שעם ישראל אינו מוסרי. זהו גלגול משודרג של רשעות הגויים הארסית שבוודאי לא תהיה לה תקומה. על כן בא דוד המלך ואומר, יושב בשמיים משחק למו, ילעג למו. לצחוק על האויב השוטה. ככה דוד המלך אומר. הזכיר כאן עניין הצחוק ולהגה. דוד המלך הזכיר לנו שהוא הוראה של ביזיון מחשבת האומות ודעתם הקטנה. שכילד נבער, העומד אל מול חכם גדול בגיבור. כי עצם מחשבת האומות לקום כנגד ישראל, הנה היא טיפשות גמורה. וכמו שהתחיל את המזמור במילים, למה רגשו שהוא זלזול עצום עד שמציג, עד שהוא מציג זאת כמי שמסתפק בעינינו מבין מה ההיגיון בזה. ללוג להם בשאלתו, למה רגשו גויים? הלא זהו אבל ברעות רוח ממש. יש להבין ולהזכיר שעניין הצחוק הוא עצום בביטול כוח הרע. כן. כדברי חכמים, שכל לצנותה, עשיריתה, בר מליצנותה דעבודה זרה. היינו, שאסור לצחוק על שום דבר מלבד על עבודה זרה. שישנם כמה דרכים לעשות מלחמה. בשעה שבא אויב, שיש לו איזה כוח מסוים, אזי צריך ללבוש מדי מלחמה. בגבורה ונחישות ורצינות. יש לצאת לקרב וללחום בו. כך בשעה שקם אויב שיש לו איזה כוח, אזי התגובה צריכה להיות בנפש של גבורה ורצינות להשיב מלחמה שערה. לא לשבת בחיבוק ידיים. אולם בשעה שבא אויב שאין לו שום ערך בכוח והוא אפסי כמו פעוט הבא ללחום באיש גיבור חי, אזי אין הגיבור צריך ללבוש לבושי רצינות וגבורה של מלחמה. אדרבה, אם יעשה כן הרי זה כמי שמראה שיש לאויב כוח ללחום בו. הנה כאן הנפש מתלבשת בצחוק שמהווה ביטוי גמור אל האויב, כמו שאיננו מחשיבו כלל, צוחק עליו, ועל ידי כך מאבד את כוחו. כך גם כאן, דוד המלך עליו השלום, איננו נותן שום ממשות לאומות העולם הללו. אין הוא מתייחס לדבריהם כלל ברצינות, בוודאי לא לפחד מהם, אפילו לא לחוש צורך להתגבר מולם למלחמה כשהם קמים להילחם נגד ישראל. אזי ברור לדוד המלך שהם לוחמים בהשם יתברך ממש. על כן נעשית מלחמה זו מגוחכת לגמרי. טיפשות עד כדי צחוק כלפי שוטה גמור. יושב בשמיים ישחק אדוני ילעג למו. אין מקום לתגובה אחרת. עד רבה, אם מתייחס דוד ברצינות עליהם, הרי זה כמי שנותן להם מקום, כמי שמייחס להם כוחות כביכול נגד השם. דבר זה הוא בבחינת חטא הוא, לתת מקום לקליפה. לא כן הדבר, אלא צריך לבטלה מיסודה, להורות שאין בה מאומה ממש, וזאת אינו אלא על ידי הצחוק, שכלל אינו מחשיבו, עד שכלל לא מרגיש צורך לבוש גבורה. כי אין הוא שם הלב במאומה לכל דבריהם. כגון זה כתב הרב, זרחת היצר הוא הגיבור המוחלט לאמינות. היצר נזבח ונאפס. לא ברוך מורחים ממנו
ומתכנסים בתוך הציור הרוחני. מסתלקים מן הרשות של הרע, שנחשב בטעות לרשות בפני עצמו בעל שליטה מיוחדה. הודעה בעבודה זרה זו עוקרת את האדם ואת העולם מיסוד העולם. לא מספיק כלל מה שישנה את הרע באמירה והתרגשות אחרי ההודעה במציאות שליטתו, ברוח חוס ברישתו. הרע העולמי נוח לו לוותר על הכל, להניח להיות מגדף ומחרף אותו, תופל עליו כל תיאוב, ובלבד שיודע בשלטונו. אבל האמת העליונה יודעת שאין עוד אמת, מלכנו אפס זולתו. היצר נסבח, בסופו להישחט ולאבד מן העולם, ברוח אטומה אוויר מן הארץ. העולמות כולם, העולם הבא, העולם הזה, יחד כולם לכבודו נבראו. כל הזובח את יצרו ומתוודה עליו, כאילו כיבדו לקדוש ברוך הוא בשני עולמים, שנאמר זובח תודה יכבדני, סמוכה היא לתשובת אמינות המבוטט בהגדה הסנהדרית, אין תודה יערג, שנאמר זובח תודה יכבדני. יושב בשמיים בשם עדנות קודשה ברוכו שכנתה. על כן בא דוד המלך ולועג לאומות, ומציין זאת בשתי בחינות. יושב בשמיים ישחק אדוני ילג למו. סוד העניין הוא שנה יושב בשמיים ובבחינת אור קודשה ברוכו כנודע. בשם עדנות כידוע הוא סוד השכינה, כנסת ישראל כנודע. הנה זה ממש מקביל למה שאמר קודם לכן, על השם ועל משיחו. סוד אור קודשה ברוכו בכנסת ישראל. על כן שניהם מגיבים לאומות העולם, שמלאלה הקדוש ברוך הוא צוחק עליהם, ומלטת השכינה הקדושה, כנסת ישראל, לועגת להם על שטותם וטעותם. הלעג הוא מצד הנוקבה, סוד השכינה, כאומרו הסנחיריב, בזה לך להגה בתולה בת ציון. לאחר הצחוק שמבטל כל כוחם מיסודו, רק אז שייך לבוא גם בגבורה וללחוב בהם ולהשבית מחשבתם הרעה. היינו, שאין להתחיל בגבורה בתקיפות, שכן אז יודע כבי יכול בקיומם וכוחם. דבר זה עצמו כבר נותן להם איזו אחיזה וכוח. אין לעשות כן, אלא ראשית כל, יש ללעוג ולצחוק על מחשבתם, שדבר זה מראה שאין להם כלל ערך לבוא וללחום נגד אדוני ונגד משיחו. רק לאחר שנקודה זו הובררה, השייך לעבור לשלב המלחמה, לאבדם ולבטלם מן העולם ולעצור זמימת הרע שלהם. לאחר מכן בא ואומר, אז ידבר אלמו באפו ובחרונו יבהלמו. הנה עד כאן הגיעו דברינו בביאור זה. זה המזמור, ובעזרת השם נמשיך בו בהמשך. ויהי רצון שנזכה שיתעורר כוח משיח בחילה יתיר, בזכות דוד המלך עליו השלום, להשיב מלחמה שערה, לחלות אויב ומתנכל, לגלות האמת, הצדק והיושר, לסתום פה הרשעה כולה, בהתעוררות שפעת האמת והאמונה. יושב בשמיים יהיה מתגלה לנו, ובחרונו יבהל הגויים, בביאת משיח צדקנו, בגאולת נפשנו, בניין בית חיינו, במהרה בימינו, אמן ואמן.